אנחנו רוצים לעבור לעודד בסוכה עם עודד מנשה. ערב טוב, עודד. ערב טוב, תודה רבה לך. אני יודע שהחדשות לא היו כאלה מרנינות, אבל אני מבטיח לך שבסוכה שלי יהיו רגעים מרגשים, משמחים. מצפים לזה. שלא קשורים לשום דבר מהחדשות שלך. אושפיזין בסוכה, איתי מתחילים. ברוכים הבאים לסוכה שלי כאן, אושפיזין, אנחנו כבר בי"ח בתשרי, יום גדול, תכף נזכיר גם למה הוא לא רק קשור כמובן לסוכות, אנחנו נדבר פה על כל מה שזה אומר, על השמחה של החג, ארבעת המינים, על האושפיזין שעדיין הם וירטואליים יותר, כי אסור ממש להזמין אושפיזין לסוכה, אבל אנחנו לא נפסיק לשמוח. ואיתי כבר אושפיזין ראשון ערב, ראובן שניירסון, מה שלומך כבוד הרב? ברוך השם, חג שמח, מועדים לשמחה. אתה שמח בחג? אני משתדל מאוד להיות שמח. איך אתה עושה את זה? איך אנחנו עושים את זה? אתה יודע שאמר אחד האנשים הגדולים, שאם כל העולם היה הולך להיות מוצף במים, אז כל העולם היה נבהל, היו אומרים מה עושים. זה היה עוד שבועיים העולם מוצף במים. היו מגיעים לרבי מלובביץ' שהוא היה אומר, יש לנו שבועיים ללמוד איך הולכים לחיות מתחת למים. אנחנו עכשיו בקורונה, וחב"ד החליטו ללמוד איך חיים עם הקורונה. עם הקורונה, ואיך עושים את כל המצוות שצריך לעשות, יאללה. ומזכים את כולם עם הקורונה. קדימה. אני, ארבעת המינים. ארבעת המינים. אז נתחיל עם זה. אצלי בשכונה, בדרך כלל הייתי מסתובב, הולך לאנשים, מציע להם ארבעת המינים, אבל עכשיו עם כל ההנחיות זה קצת יותר קשה. אז מה עושים? אז יש כמה בניינים בשכונה, ובכל בניין שמנו בלובי ארבעת המינים, עם שולחן יפה, ואנשים יורדים לבד. אחד-אחד. עם ההנחיות, עם אלכוג'ל, עם כל הדברים שצריך, ועושים לבד את מצוות ארבעת המינים אצלהם. הנה, ניצחנו את זה עם הקורונה. ניצחנו את זה. אושפיזין. אושפיזין. סידרתי אותך עכשיו. כמעט התקלת אותי. האושפיזין מתחבר עם שמחת בית השואבה. כן. חשבנו איך אנחנו עושים את ההפנינג סוכות כל שנה ברוב הבנים, הפנינג מלא. שמחה עצומה. פופקורן לילדים. נכון. הייתי. מתנפחים, איך עושים את זה השנה? ופתאום הגיע רעיון, שחקן מסוים מציע את עצמו, קוראים לו תומר, הוא יגיע ויעשה שש הופעות קטנות. בכל בניין, יצאו למרפסות, ירדו קצת ילדים למטה, ויעשה להם הופעה. אז אתמול בלילה זה מה שעשינו, אתמול בערב, מ-4 אחרי הצהריים עד 7 בערב, כל השכונה נהנתה משמחת בית השואבה, עד הבית, עד למרפסת שלהם. זאת אומרת, מה, למטה מהמרפסות ראו מלמעלה ולדעו רחוק. כן. מה זה? זה בקריית גת, אתה מדבר, נכון? זה בקריית גת. נכון. 15 דקות שבהם הוא נתן להם הצגה יפהפייה על ארבעת המינים, ואיך שרק הם יהיו ביחד, אז הם יצליחו באמת להביא את שמחת החיים. זאת אומרת, דרך מרפסות עשיתם את זה. דרך המרפסות. אוקיי. מה עוד צריך לעשות? איזה עוד מצוות? סוכה. אתה רוצה שכולם ישבו בסוכה, אבל מה אמרו בהנחיות? הנה, סוכה יפה יש לי. נו, בדיוק. קשרה למהדרין. הלכה היא סוכה יפה, לערוץ 20 היא סוכה יפה, אבל מה עם כל עם ישראל? מה עם כל עם ישראל? והרי ההנחיות אומרות שאתה לא יכול להזמין יותר מדי אושפיזין לסוכה, אם בכלל. אם בכלל, אפילו לא אחד. אפילו לא אחד. ואם הוא בא, 500 שקל הלכו לו. 500 שקל הלכו לו. כמה זה ביחד כל השבעה אושפיזין של כל החג? 3,500 שקל. 3,500. אבל להם מותר לבוא. להם בחינם. הם מגיעים. Anyway. הם פה איתנו גם. כן, הייתי פה עכשיו משה. נכון. וגם האושפיזין החסידי, אנחנו יודעים שיש את האושפיזין הבעל שם טוב, אדמור הזקן, כל שבעת הדמורים של חב"ד. תספר לי על זה, זה לא שמעתי עוד. מה זאת אומרת, עוד יש עוד אושפיזין? יש אברהם, יצחק, יעקב, משה, אהרון, יוסף ודוד. אז איפה הגעת? איפה תביא את הבעל שם טוב? אז זה חידוש של הדור האחרון, שהרבי דיבר על זה שיש אושפיזין החסידי, הבעל שם טוב, שהיה אבי תורת החסידות, אחריו המגיד ממזריץ', אדמור הזקן, אדמור האמצעי, אדמו"ר הצמח צדק, המהר"ש, הרש"ב והרבי הרייץ. יש לנו שבעה אושפיזין חסידים שמגיעים. למה לא סיפרו לי על זה? בסוכה שלי הם לא הגיעו. בשביל זה אני פה. בשביל זה אנחנו כאן. אז הם, בוא תגיד לי מי הראשון, הראשון זה בעל שם טוב, הוא עם אברהם. כן. מי עם יצחק? המגיד ממזריץ'. מי עם יעקב? אדמו"ר הזקן. אדמו"ר הזקן. אני נולדתי עם יעקב אבינו, אני אתמול היה לי יום הולדת, אז אני עם אדמו"ר הזקן. מזל טוב. אז אני יודע, אני בתשרי, זה אדמו"ר הזקן. על מי רביעי? ורביעי יש לנו את אדמו"ר האמצעי. שהוא הרביעי, okay. והוא היה מניב חוכמה. הוא היה יהודי שאומר 10 שעות רצוף מאמרי חסידות. וואו. זה אדמו"ר האמצעי. אז גם את שמחת החג זכינו להביא לכולם. אז יש אושפיזין. יש אושפיזין. מותר. מותר. מה עוד יש? מה עשו עם הסוכות? אחד החברים שלי בגוש הגדול, הרב אליהו שואקה, הוא פתח סוכה, את אותה סוכה ציבורית שהוא פותח כל שנה, ועשה רישום מראש בלילה של החג, שם שם לחמניות ויין לקידוש בבקבוקים אישיים, וכל אחד שרצה יכל לבוא.
לשבת לבד בסוכה, לאכול המוציא, אנשים שלא בונים לעצמם סוכות, הם גרים בקומה 13, אין מרפסת סוכה. אז מה עושים? ירדו למטה. לבד בסוכה? לבד בסוכה, הגברים, אנשים לא חייבות בסוכה, עשו את המצווה של הסוכה לאכול לחם בסוכה בליל החג, שזה העיקר. מי אמר לו, אנשים יורדים שלא כולם יודעים מה צריך לעשות. מי אומר לו, שמע, תברך ככה וככה. מה, הוא יושב לבד עם עצמו, מתחיל לנחש? מי אמר לנו בקורונה את ההנחיות? יש דפים של הנחיות? הוא עשה להם דפים של הנחיות מפורטות. תיקח את הלחם, תברך, תסנטי את ידיים, תגיד דישה בסוכה, ומוציא. לא את הלחם, את החלה. שתי חלות. לחם משנה. זה גם פתרנו את עניין של מצוות סוכה. בוא תדבר קצת על האחדות. על האחדות. ארבע תמילים זה אחדות, אתה יודע את זה. אין פה עניין, הוא יותר, הוא נכון שערי, האתרוג זה טעם וריח, והערבה אין לה כלום. אבל גם האתרוג צריך את הערבה. ספר לזה. אני רוצה לספר לך סיפור שקרה איתי. הייתי במנהטן, כמו כל חסיד חב"ד, יצאתי שם, יצאתי לאנשים. שמנהטן הייתה מנהטן. מנהטן הייתה מנהטן לפני הקורונה. מפוצץ אנשים ברחוב, רחוב הומה אדם, ברודווי. ואני הולך שם עם חבר, הוא תפס את האתרוג, אני תלולה, ומצאים לאנשים. Are you Jewish? Are you Jewish? No. מי שלא ג'ויש לא צריך. מי שלא ג'ויש לא צריך. גם הלא ג'ויש, הלא יהודים, לא הבינו מה עושים רבנים עם חרבות פרימיטיביות באמצע מנהטן, באמצע החג. ובכל אופן אנחנו מוציאים עד שמישהו אחד אמר yes, I'm Jew, and I want. הסברתי לו מה זה לולב, נתתי לו, אבל אז היה בעיה קטנה. החבר עם האתרוג ברח קדימה ברחוב. לך תשיג אותו עכשיו ברחוב במנהטן, אני צועק לו, תבוא חזרה, מצאתי סוף סוף דג בחכה, תבוא חזרה עם האתרוג. אבל לא שמע אותי. אז היהודי הנחמד אומר לי, לא נורא, יש את הלולב, אני אעשה ברכה ללולב לבד, לא צריך את הלימון. אמרתי לו, דבר ראשון, זה לא לימון. אגב, הוא צודק בזה, כי את הברכה עושים בלי האתרוג. נכון, רק בגלל שלא רוצים שכבר לא תהיה חייב בברכה. אם תחזיק כבר את האתרוג ביד, כבר עשית את כל המצווה ואתה לא יכול לברך. זה בעיה אחרת. אה, הבנתי. לכן אנחנו מחכים עם האתרוג עד ששמים אותו ביד. הבנתי. אז הוא אומר לי, לא צריך את הלימון. אני אומר לו, חבר, קודם כל זה לא לימון, זה לא את הלימון. זה אסרוג, בוא תזה אסרוג. זה אתרוג, זה אתרוג. הדבר השני, גם אם הערבה, רק הערבה הייתה חסרה, לא הייתי נותן לך לברך. וזה מסר מאוד חזק לציבור שלנו, במיוחד בימים האלו. אנחנו לא יכולים אחד בלי השני. האתרוג, הצדיק הכי גדול, משה רבינו, לא יכול בלי הערבה, היהודי שאין לו שום מצווה ושום תורה. אנחנו חייבים אחד את השני, דתיים ולא דתיים, ספרדים ואשכנזים. וכל הסוגים שאתה מכיר, חייבים אחד את השני. אני אספר לך סיפור גם, אני חייב להגיד לך סיפור יפה, לא קשור, קשור ולא קשור, על איש אחד יקר, גם מפורסם, שהוא לא כל יודע אנגלית, הגיע ללוס אנג'לס בטיסה ישירה באימיגריישן, רצה להעביר את ארבעת המינים, הוא בא בסוכות כדי לחגוג שם את הזה, והוא בא עם ארבעת המינים. עכשיו הוא הביא אתרוג מאוד מאוד מהודר, שהיה סגור בקופסה עם ככה, עם צמר גפן מסודר. אמרו לו, המעשה שלו, תפתח את כל התיקים. אז הוא פותח לו, אומר לו, מה זה? הוא אומר לו, לא, זה, don't touch, it's, מה, עכשיו, זה נראה כמו, זה נראה כמו רימון, בתוך זה, ואומר לו, don't touch, it's, if you touch, it's really broke, it's, you touch, it's, you broke, don't touch! והוא רואה שם ככה, עיף את כולם, מוציאו אקדחים, חושב שזה רימון. הסבירו לו, לא, זה אתרוג, אתה מבין, לא הבין מה רוצים ממנו, אבל בשורה הזאת הסתדר, אבל שעתיים, כל העסק שם נסגר, כי בא יהודי אחד שנבהל בגלל קצת צמר גפן ואתרוג, שאמר לו לגעת. האמת, שמי שהיה שם, הגוי, שראה את האתרוג, צדק. האתרוג זה באמת פצצה רוחנית. לרוחניות גבוהה מאוד שיכולה להגיע לכל יהודי, ולכן הרבי ביקש, תלכו לכל יהודי ותזכו אותו בארבעת המינים שיברך. באמת, כל יהודי שניגשתי אליו, כמובן אחרי חיתוי, כפפות, עניינים, לכך ארבעת המינים ועשה עליהם ברכה. אז אתה אומר, אפשר להתגבר על השמחה, ושמחת למרות הכל ואף על פי כן. אבל מה עם השמחה של שמחת תורה? מה נעשה עם זה? אנשים בבית. יום שישי, ערב שבת. ערב שבת, אבל מה יעשו האנשים שנמצאים לבד בבידוד? לא, אפשר בחוץ, אפשר להתפלל בחוץ. אבל הבידוד והקורונות מה יעשו? אז מה יעשו? חב"ד גם דואגים להם. מה אומרים? רבע מיליון חוברות של תפילת יחיד עם הקפות לשמחת תורה. יחיד. יחיד. אבל איזה תורה? אין לו ספר תורה. וביחד עם זה דגל לילד שישחק בבית. וסידור. ושיקח חומש. סידור לא חילקנו, אבל כל אחד אנחנו מתארים שיש חומש. שיקיף כמו בשנה הבאה. אפשר מותר בשנה הבאה אם אתה לבד חולה, אתה שם סידור על השולחן ואתה מקיף את הסידור. זה ההלכה שם. מצוין, אז הנה, את ההלכה הזאת שיתפת את כולם, וכולם יוכלו לעשות שמחת תורה לעצמם. הרב ראובן הצדיק, תודה רבה לך, שימחת אותנו מאוד, ופתרת לנו את כל הבעיות. אמן, חג שמח לכולם. אנחנו נחזור של כמה פרסומות, כי צריך קצת להתפרנס, אחרי זה נחזור עם עוד הרבה אושפיזין והרבה הפתעות, אל תלכו לשום מקום. אתם איתנו, חזרנו בסוכה כאן עם כל האושפיזין שלי. אנחנו שמחים בסוכות, כי כתוב בתורה, ושמחת בחגיך. ואם זה כתוב, סימן שמי שכתב את זה, הבין מה הוא כותב. זה לא סתם, זה מצווה דאורייטה. ולכן אנחנו צריכים ללמוד תמיד כולנו איך שמחים, לא משנה מה,
עושים את זה מתוך הלב, אמיתי, זה בא, זה פורץ, ואני יודע שזה אפשרי. זה קשה אולי, אבל זה אפשרי. יש לי כאן הכבוד הגדול לדבר עם רחל פרנקל, אמו של נפתלי פרנקל, להשאיר מקום דמו, מה שלומך? זה חתיכת תואר, אמו של. אז לא. יש לי חיים, מקצוע, כאילו, אוקיי, אז רחל פרנקל, מה שלומך, את צודקת. גם מישהו, גם לפעמים אתם תוארים לא קשורים, אז אני מבין על ליבך. זה משהו אחר לגמרי. איך שמחים בחג? איך שמחים בחג? וואלה, דווקא כשהקדמת עכשיו, פתאום נזכרתי שיש פירוש מימי הגאונים. שמדבר על זה שבסוכות כתוב 3 פעמים שצריך לשמוח. וואו, מפחיד. וחתיכת אחריות. ובפסח, שזה יום טוב וצריך לשמוח, לא כתוב אפילו פעם אחת. ואחד הפירושים לזה... למה צריך לשמוח ביום פסח? לא כתוב, צריך זמן חירותנו. כי זה חג, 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 ובחגים שמחים, כאילו ככה זה. אוקיי. כאילו ממש סעיף בשולחנו. והשאלה שם, אבל למה התורה לא מצווה? ואחד הפירושים זה שבסוכות יש שפע, הסמים מלאים, התבואה, כאילו כל... מבחינת השנה החקלאית זה זמן מושלם לשמוח, והתורה מרביצה, תשמח, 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 ובפסח הסמים כבר התרוקנו, התבואה בשדה מלאה, אבל זה רגע של, של דין, של, של מתח, כי אתה לא יודע, אם יבוא רגע הרבה, אין כלום. מה יהיה? כן, ואז הפירוש אומר שם, אז בגלל שהמחסנים ריקים, אז אנשים לא הכניסו לבית שלהם את הגר, היתום והאלמנה, ובגלל שהם לא הכניסו את הגר, היתום והאלמנה, לא יהיה ברכה בבית שלהם, כי הברכה באה בגלל האורחים האלה, ובגלל ש... אז קשה לצוות על לסמוך. אבל עדיין יש... יש מצווה לסמוך, זאת אומרת, זה פשוט לא אומרים לך את זה בפנים. אומרים, יש אבל, זמנים... אבל בסוכות זה בפנים, את אומרת. זהו, אבל הקטע הוא שיש מצבים שהחובה היא לסמוך, אפילו שלא... אפילו שזה שעה של מתח, אפילו נכון. ששעה של יציבות. אז איך עושים את זה? אז יש לזה כל מיני דרכים. את יכולה להגיד לסמוך של עצמך? השבח לאל, אבל יש המון דברים לסמוך עליהם. לא, ברצינות. אני מאמין לך. זה הולך ככה. תלמדי אותנו, תלמדי אותנו. לא, אני לא, אין לי מה ללמד. אני יכולה רק לחלוק מה מבחינתי זה אומר. זה אומר ש... נניח, אני יכולה להרגיש לפעמים כאב, אני לא צריכה להפוך להיות הכאב שלי. אני יכולה להרגיש לחץ או חרדה או אי-וודאות, אני לא צריכה להפוך להיות הלחץ או החרדה או אי-וודאות שלי. בתוך הנוף הפנימי שלי יש עוד כל כך הרבה דברים. כן, יש את החלומות ואת הכישלונות ואת האכזבות ואת המטר, הכל. אז אם אני מצלמת ככה, אני יכולה להתפקס על, על הפצעים, על החרדות, על אי-הוודאות, זה ימלא את כל הפריים, בטוח. אבל אפשר לצלם בעדשה רחבה, ואז יש שפע עצום ורב. ו... לכולנו. לכולנו, ושמע, פרופורציות, את המצווה הזאת של לסמוך בסוכות קימו בזמנים הרבה הרבה יותר גרועים ממה שיש היום. בגדול, אני שומעת את זה ככה. נניח, המגילה שאנחנו קוראים בסוכות היא... מגילת קהלת. הכל הבל הבלים. יפה. מילת המפתח בקהלת זה הבל, הבל, הבל. הכל הבל. מה זה הבל? הבל זה הבל. מה שיוצא לי, מהביל מהפה, זה כלום, זה עובר תוך שנייה, זה משמעות. בדיוק, זאת אומרת, בעברית מודרנית אנחנו אולי נגיד, זה שטות, זה לא חשוב, אבל בעצם זה מה שאתה אמרת. זה דבר שהוא בין חלוף. חלוף. אבל לא, זה לא אומר אין לו משמעות. זה אומר, באנגלית אומרים transient, דבר שהוא לא מתקיים, הזמן, יש לו תאריך תפוגה, הזמן שלו מוגבל, הוא ערי, כן? ובתוך החוויה הזאת של קהלת, שהיא חוויה קשה, כן? קוראים שם 12 פרקים בספיד כזה, כי מזל שאנחנו לא קולטים של כל מילה די דיגונית. זה קשה, זה קשה. ממש, דברים קשים. בעצם מה שהוא אומר שם, זה נניח... ראי חיים עם אישה שרהבת כל ימי הבלך אשר נתן לך. כן, מה זה כל ימי הבלך? אם זה ימים של שטות והבל, אז מה האהבה הזאת? מה המשמעות של האהבה הזאת? חולפת. אז זהו, אני חושבת שהאמירה היא אחרת. שהזמן קצר, ולכן היא יקרה מאוד. הדברים חולפים, ולכן הם יקרים. הרעיות שאנחנו כאן, קורונה, בסדר? מטלטלים לנו את החיים. הכל יקר יותר. סיפור לא מסוכות, בסדר? בטח, מותר. בן אדם, דיברנו באיזשהו מקום על שובו אחים, המבצע למציאת הנערים לפני 6 שנים. כן, 6 שנים כבר עברו. 6 שנים עברו. שהזמן רץ. ואחרי הדיבור בזה, בן אדם ניגש אליי והוא אומר לי, מי מכם אז דיבר על ברכת כהנים? תני לי את הפרטי קשר שלו, אני חייב להודות לו. עכשיו, אני הבנתי למה הוא אומר. הוא התכוון לזה ש...
באחת ההזדמנויות ששאלו את האבות, לפעמים דיברו גם עם האבות, שאלו אותם, מתי אתה הכי מתגעגע לבן שלך? אז הוא אמר, יש מנהג להתעטף עם הילדים בטלית בברכת כהנים, אז שם ההיעדר הוא כואב פיזי, כן? והבן אדם הזה שמע את הדבר הזה, ובסדר, הוא לא התייחס לטרגדיות. כאילו, זה עצוב, אבל יש הרבה הרבה טרגדיות. הוא בעצם לקח את זה הביתה, ופתאום הרגעים האלה שהוא עשה כל החיים ולא התייחס אליהם, הפכו להיות אוצר. כן, פתאום נכון. כל רגע זה כזה שהוא אמר, וואו, אני מתעטף עם הילדים, אני מברך את הילדים, אני חולק את זה. השפע עם הילדים שלי. פתאום הרגע הזה, הרעיות הזאת, הפכה את זה למתנה, לאוצר יקר. אז הקטע הזה של לצאת מדירת קבע לדירת ארעי, היא עושה לנו כל מיני דברים. דבר אחד זה שהיא גורמת לנו להעריך את מה שיש לנו בבית, שזה גם דבר גדול. כן, מתגעגעים הביתה פתאום. נכון, כן, ומסגן. איזה, כאילו, זו ברכה, זה לא אנושיות. למסגן של הבית. לא רע בכלל, אבל ממש ברמה הפרשנית, זה אחת הפרשנויות. אתה תצא החוצה כדי שתדע להעריך את כל מה שיש לך בבית. אבל גם במקום הזה הארעי, שאומר לנו, וואלה, יש תאריך תפוגה, לא הכל בטוח, יש איזושהי חרדה קיומית, ועל כן הכל יקר, על כן הכל... אז את עכשיו יכולה להגיד, בגלל מה שעברת, שאת יותר מעריכה דברים בחיים שלך? יותר את השטויות. זאת אומרת, בסוף למה אתה מתגעגע? לחתונה, לחופה, לטקס הסיום בבית ספר? אתה מתגעגע ללוואי שנשמע אותם רבים שוב, לצחוק עם הדבילים, כאילו, הדברים האלה. והרגעים האלה... הם יקרים מפז, הם רגעים של ביחד, והקורונה מזמנת לנו אין סוף רגעים של ביחד. אז מהמקום הזה זה... וואו. וחוץ מזה יש שם עוד משהו, כי לגבי הסוכה, מצד אחד אומרים לנו, תוצאו מכל הקבע שלכם ותיכנסו למקום שהוא ארעי, ומצד שני אומרים לנו, תשבו כאין צדורו, כן? זה מה שהתלמוד אומר, תרגישו בבית, תוציאו את הקורסאות, את הספות, את הקישוטים. וזה מבחינתי אומר, אז אתה אומר שהעולם בן חלוף, יופי. אז בגלל שהכל נגמר, אז הכל לא שווה כלום? או בגלל שהכל נגמר, אני אהיה באיזה עמדת זן שרק מחפשת את הביטול העצמי? לאו דווקא. זה אומר, זה הרעי, אבל תרגיש פה בבית. תחיה, תאהב, תוליד, תעשה את כל מה שגורם לך. אבל תעשה. תעשה. ואת אומרת, הנה, את חיה עכשיו. היו רגעים פשוט שמחים בחיים שלך, רגעים עצובים בחיים שלך. ועדיין יש רגעים שמחים ועצובים, אבל א', אנחנו, לא יודעת, חוויית היסוד של החיים שלי זה שאנחנו מבורכים, וכן, חיה. וגעגועים לא מעיבים על השמחה? א', געגועים זה דבר שכל הזמן נמצא, ואנשים מתגעגעים להרבה דברים בחיים שלהם. זאת אומרת, ודאי אנשים שהגיעו לשלב שהם חוו אובדנים. אבל אנשים מתגעגעים גם לילדות שלהם. כן, אבל יש הרבה מגעות למשהו כזה שיוצאת עליו. כן, יש פצעים בחיים. וחוץ מזה, יש איזו עבודה כזאת שהיא להפריד בין הזיכרונות לכאב. זה לא הגיוני שכל פעם שאתה נזכר במישהו שאתה אוהב, שזה יהיה סכין בבטן. זה לא הגיוני בכלל. אז אפשר להפריד את הזיכרון עם הכאב. זה עבודה, זה עבודה. עבודה. כן. אבל את מצליחה בה, אני רואה. ברוך השם. תשמעי, אז אני מקווה שאנחנו נלמד, נפיק את מה שאת הצלחת לצפר. לא, כולנו, אתה יודע, החיים זה עבודה מתמשכת. גם בתקופה הזו שאנשים יצליחו וישמחו, גם יש רגעים לא פשוטים בחיים שלנו. זה לא זמן מת, זה זמן קדוש, זה אוצר. צריך להתייחס לזמן כזמן קדוש. כן, גם היינו בסגר, נכון? ראינו שזה עובר, ואחר כך אמרנו, זה כמו איזו חופשת לידה. אופס, כל כך הרבה דברים רציתי להספיק ולא הספקתי. אז עכשיו זה זמן קדוש. שלא לדבר על זה שסוכות. נכון. אז עת רצון גדול מאוד. תודה רבה לך שבאת. בשמחה רבה, תודה. אנחנו עוד נהננו, אנחנו רוצים לדבר עם ה... יש לנו שיחה עם רב שנמצא כרגע בסין, עם הרב שמעון. האם אני נמצא עם הרב שמעון? הנה, הרב שמעון פרויליך, אתה שליח חב"ד בבייג'ין בסין, נכון? כן, כן, מועדים לשמחה. מועדים לשמחה וששון, מה, איך אתה מרגיש שם בסין? ברוך השם. הקורונה חזרנו עברה... חזרנו לשגרה. חזרו לשגרה, זהו, ניצחתם את הקורונה בסין. כן, כן. יש פחות אנשים. כן. זאת אומרת, אנשי עסקים, טוריסטים, קבוצות שמגיעים. אבל מבחינת הקורונה... הכל בסדר. אז אתם, חוז... אומרת, אתם חוזרים לשגרה? שכה ברחוב. אתם חוזרים לשגרה? אנשים הולכים, אבל זה משהו...
כן? כן, תסביר לי. הכל פתוח בחוץ. כן. מסעדות פתוחים. כן. אולמות, לאירועים, מלונות. כרגיל. הרבה הולכים עם מסכות, בגלל שזה חלק מהמנטליות של הסינים. בכלל, אנשים מאסיה הולכים, אפילו לפני קורונה. כן. אבל לא חייבים ללכת. אז בקיצור, ממש חזרתם לתקופה שלפני שנולדה הקורונה. כן? יופי. כן. אז ואיך חב"ד שם בתקופה הזו? תספר על הפעילויות שלך שם בסין בתקופה הזאת, בסוכות עם חב"ד. הפעילות של חב"ד, אולי יכולים לתאר את זה ככה. לפני קורונה היה כמות גדול של אנשים שהגיעו. מאות של אנשים כל שבוע. יום שישי בערב בין 200 ל-300, ולפעמים היו צריכים לשים אוהל בחוץ לערב כולם. ועכשיו זה זמן של איכות. יופי. זה פחות אנשים. כל האחד שנמצא פה עכשיו, זה מהקהילה שלנו. שמחה אמיתית בסוכות זה בסין. שמחה אמיתית, ואני שמח על כך שחזרתם לשגרה, ואתם ממשיכים להשפיע טוב ליהודים בסין. ולכולנו. תודה, תודה רבה רבה. תודה רבה לכם, כבוד גדול, תודה רבה. ועכשיו יש לי עוד אושפיזינית, אני יכול לקרוא אותך ככה? אושפיזינית. אושפיזינית חמודה. אושפיזיה. מה שלומך סיגל? ברוך השם, ברוך השם. איך זה נקרא? את מפתחת את שיטת טיפול? גשטלט יהודי. גשטלט יהודי, זה יידישי כזה, אני לא יודע להגיד יידיש. זה מילה ביידיש האמת, גרמנית, יידיש, כן. גשטלט, מה זה גשטלט? זה משהו שלם, זה מבנה שלם שנח בתוך עצמו, חי בנחת, לא מבולבל, לא שואל את עצמו שאלות כל הזמן. זה החלום שכולנו, להיות בנחת. נכון. נחת זה הסיפור. כשאדם בנחת, לא נחץ בתוך הטירוף של העולם מסביב, הוא ניצח את העולם. ניצח. בדיוק, היום יש לנו אותו השפיע זה רבי נחמן, נכון? שאמר ניצחתי ואנצח. נכון, הוא יותחת בתשרי. יותחת בתשרי. אז זה היום שלו צריך להדליק נר, דרך אגב, מי שרוצה להדליק נר, יותחת בתשרי רבי נחמן. אז בואי תספרי איך אני מגיע לדרגת נחת אמיתית בסוכות ובכלל. בסוכות ובכלל, האמת היא שזה מסע, זה סוג של חיפוש כזה ומסע, והוא בהחלט אפשרי, אפשר, רבי נחמן בא ואומר לנו, נכון, אנחנו פה רצינו לדבר על האושפיז המיוחד שלנו, שמשה רבנו, בדיוק יוצא ביורצייט. תכף יגיע אהרון עוד מעט. עוד מעט יגיע אהרון, שזה בדיוק יוצא היורצייט של רבי נחמן, והגרא, הגאון מווילנה עוד מעט, כשיכנס אהרון, אתה יודע שהסדר האושפיזין, אצל החסידים והליטאים הוא שונה. חסידים, שמעתי שזה מתחיל בבעל שם טוב? לא. חסידים בעל שם, עכשיו פה יחד. זה חדש לי, חידשת לי. אני אומר פה, זה השני, נו, ממזר, איך קוראים לה? עמדתי ממזריץ'. אני לא בטוח שזה הוא, היה אחד אחר. זה חבדניקים, והשלישי זה... רבי מחבד. תעתניה, אדמור הזקן. שניאורסון. יש עוד כמה, הוא אמר לי את הרשימה, אני מכיר את הרשימה, אברהם יצחק יעקב, אז זהו, אני מדברת על הרשימה הזו. יוסף דוד, כולנו מכירים. אז אני אגיד לך מה, אני חדש לך משהו מדהים, באמת שבעלי סיפר לי, הוא אמר שהחסידים מונים אברהם יצחק ויעקב, ואז משה, אהרון, יוסף ודוד, והליטאים זה אברהם יצחק ויעקב, אהרון משה, הם החליפו את אהרון ומשה. דהיינו מה שיוצא, שמשה רבנו אצל החסידים זה היורצייט של רבי נחמן, ואצל הליטאים זה היורצייט של האגרא. יפה, אבל למה הם החליפו את זה? למה זה שונה? זה עניינים, הם מונים לפי קבלה, ומונים לפי סדר אנחנו חייבי הרי הקדוש, לפי הספירות. סדר ההשתלשלות. הספירות זה הסדר הנכון. בדיוק. זה ככה החסידים מונים, לפי הרי הקדוש. אנחנו מנסים להתאבק בגדולים, מה לעשות? נכון. ומה, איך נחת? אז בואו נחזור לך נחת. אז איך מגיעים לנחת? אז באמת זה, להגיע לנחת זה סוג של מסע, כי באמת, נגיד רבי נחמן אומר, שבשביל להגיע לנחת הזאת, אז הוא אומר ככה, קודם כל, אנחנו צריכים לדעת שבכל דבר יש את הנקודה שנקראת אור האהבה העליונה. בכל דבר יש משהו טוב, יש את הנחת הזאת, השקט הזה. בכל דבר? בכל דבר. בכל דבר? כל דבר. את אחראית למה שאת אומרת? הוא אחראי. אני סומך את עצמי עליו. שבכל דבר שאני עובר, גם בדברים הלא כל כך נעימים ובלשון עמתה, יש בזה אהבה עליונה? לא רק, בפרט. בדברים הלא נעימים יש שם אור אהבה עליונה. תראה מה זה, אתה יודע שיעקב אבינו, מסופר על יעקב אבינו, הרי שהוא היה במצרים 17 שנה,
אז אומרים חזל שהוא היה בשמחה הכי גדולה בעולם. ראיתי את זה כתוב, כותב את זה הרב שיק. הוא אומר שמה, איך זה יכול להיות שדווקא אצל, הוא מביא מרבי נתן, כן? מי שמפרש את התלמיד, התלמיד של רבי נחמן. אז אומר, התלמיד. איך, התלמיד, התלמיד המובהק, מה שממשיך הדרך. אז בעצם הוא אומר, איך זה יכול להיות שדווקא במצרים, במקום של חשיכה, של עלתה, של ערוות הארץ, של גלות, דווקא שם הוא בשמחה, אז בא יעקב אבינו ומגלה לנו שכמוסים שמחה. דווקא כשקשה, דווקא בנקומות הכי, בניסיונות הכי הכי קשים, מגיעים לשמחה שלא תלויה בדבר, שמחה שהיא הכי עוצמתית, שמחה שהיא הכי פנימה ולמעלה, וזה נקרא אור האהבה העליונה. אוקיי, אז יש את זה. זה לא תלוי בדבר. אוקיי, אז זה נחת, אבל בואי נתן כלים פרקטיים לאנשים שרוצים להיות קצת בנחת. נכון, זה מה שאנחנו מחפשים, להיות בגשטלט, להיות בנחת, להיות בשקט. בגשטלט יהודי. אז רבי נחמן נותן לנו דרך, נותן לנו שלוש נקודות, שאיתם אם אנחנו נלך איתם... אני רוצה לרשום את זה, בבקשה. נקודה ראשונה, נקודה ראשונה. נקודה ראשונה זה נקודת הצדיק. הצדיק, מה זה אומר? אוקיי, נקודת הצדיק זה אומר שבתוך הדרך של של הרבנים, של התורה, של ממשיכי הדרך, של ממשיכי המסורה, יש שם איזשהו מסר של אהבה שמרגיע את הנפש. אתה שומע איזשהו וורד כזה אמיתי, שנוגע לך בנשמה, פתאום אתה מבין שלאיסורים יש תכלית, פתאום אתה מבין שבעצם הכל ייגמר, הכל רגעי, שיש מטרה טובה לכל דבר. זה משהו עליון. משהו עליון, אתה מתחבר לאיזשהו משהו עליון, אתה מתחבר לאיזושהי שמחה, איזושהי נחת. נקודה שנייה זה נקודת החבר. אתה יודע מה נקודת ההתבודדות? חיבור. התבודדות. אנחנו נגיד על חבר עוד מעט. התבודדות. נקודת ההתבודדות זה לקחת את כל הלימוד הזה, ולהפוך אותו לדיבור אינטימי עם ריבונו של עולם, להרגיש שאתה לא לבד. כאילו חבר שלי. כאילו חבר שלך. החבר הכי טוב שלך. דבר איתו. אבא שלך, מת עליך, משוגע עליך. דבר איתו. דבר איתו מהלב. נחת. יש עם מי לדבר. הוא עונה גם? הוא עונה. אתה יודע, חלק מההתבודדות, אני לא יודעת, לא ראיתי זה כתוב בשום ספר, אבל אני בתור, זה לקחתי את זה, זה מהמקצוע, כן? לקחתי את זה לתוך היצאה הזאת של ההתבודדות, שבתוך ההתבודדות, לשמוע מה עונים לך. מה ריבונו של עולם עונה לך? הוא עונה לך פעם? בטח. ברור. פתאום יש לך איזושהי השראה, פתאום אתה רואה איזושהי ראייה אחרת, אתה מדבר דיבור אמיתי, אתה מרגיש שאוהבים אותך, השם יתברך איתך, פתאום נהיה לך איזושהי ראייה חדשה כזאת, משהו חדש, משהו נפתח, ענק. שלוש, נקודה שלישית ואחרונה. נקודת החבר. אמרנו, חבר. או, נקודת החבר, גם, או, חיבור, אהבה בין חברים, שתמיכה וביחד, אפשר גם עם אשתי או שזה לא מספיק? ברור, אישה זה החבר הכי. אוקיי, אז אשתי... חבר, חברה. אני יכול לקחת לך, הצדיק, בודדות, אם מדבר עם הקדוש ברוך הוא, ואשתי. בדיוק. יש לך שלושת הנקודות האלה? אני מסודר? יש לך נחת. אני בנחת? לפחות תהיה לך דקה ביום נחת, זה עולם ומלואו. כי נחת זה דבר מאוד עצמתי, זה ממלא אותנו, זה מקום שאנחנו... יש שמחה גדולה. מילה אחרונה, אנשים רוצים שמחה עכשיו, כי זה חג וזה מצווה לשמוח. נכון. ויש להם הרבה סיבות כביכול גשמיות למה לא לשמוח. מה תגידי להם? אני רוצה להגיד ככה, שבאמת, באמת, כל מה שהשם עושה הוא רק, אבל באמת אך ורק לטובתנו. אבל אדם שלא מאמין זה קצת קשה לחשוב. אתה יודע, נגיד, אתה מכניס ילד לאמבטיה. כאן יש לי נכדים. הם דווקא אוהבים אמבטיה. לא, יש כאלה... אז לא דוגמה טובה. נגיד למשל, לשטוף ידיים. הם שונאים לשטוף ידיים. אה, שטוף פנים וידיים, הם שונאים את זה. הם לא אוהבים את זה. מבחינתם, הרקת אותם עכשיו. נכון. באמצע המשחק, באמצע הכאב. אתה שטוף את הידיים, עכשיו נכנסו מים לעיניים. נכון. אבל באמת, באמת, אתה יודע, אם לא היינו שוטפים פנים וידיים, אז היו חיידקים ועניינים, ויש בלגן. זה לטובתנו. נקודה של סבל קטן, קצת סבל, אורי את הראש, להגיד בסדר, השם, אתה יודע מה, כי זה למה משהו טוב. להאמין שזה משהו טוב. זה יביא משהו טוב, בטוח. בטוח, ואתה יודע, משהו הטוב הוא לדעת שיש בזה משהו טוב, אפילו שאני לא יודעת שיש שם משהו טוב. זה כבר מביא איזושהי תכלית, איזושהי שמחה, איזושהי ידיעה. מה עושה לאדם שהוא לא מאמין? אדם שלא מאמין בזה? הוא בבעיה עכשיו עם כל ה... זה עצות של מאמין. לדעת עצות לאדם מאמין. אם הוא לא מאמין, העצות האלה לא עובדות לו. תראה, אדם תמיד מאמין. אם הוא לא מאמין במשהו אחד, הוא מאמין במשהו אחר. נכון או לא? אתה יודע מה, בן אדם שנגיד הוא מאמין שעכשיו הוא מסכן. כן. אוקיי? אז יאללה, אתה יודע מה, אז בוא נגיד עכשיו אני מסכן. אז בוא נסתכל, מה יצא לי מלהיות מסכן? בוא נהיה אמיתים, יש דבר אחר שמוביל לשמחה, אמת. כן, עכשיו אני מאמין. אמת לא כתוב לי פה, כתוב לי הצדיק, התחברות חבר. אז בהתבודדות, בנקודת ההתבודדות, תעשה שם, תפתח סוגריים. פלש, אמת. אמת. דבר דיבור של אמת. תגידו בנו שלנו, תסתכל עליי, כולי מסכן, כולי עצבני, כולי שונא, כולי רואה רע. רק הדיבור אמת הזה כבר מביא איזה שעינייך. איזושהי רגיעה כזאת. סיגל כבשת אותן. סיגל, אמר פה דברים... חזקים? חזקים מאוד. השתבח שמה. אמרת את זה כנראה, אמרת את זה האמת מהלב, מתוך אמונה ואהבה, ולכן מדברים שיוצאים מן הלב, נכנסים אליי. כן, אבל אתה נתת לי השראה, אנחנו ביחד פה התחזקנו. לא, אני רק הפרעתי לך. אני מודה לך מאוד, סיגל. בשמחה רבה. אנחנו עכשיו רוצים לראות, יש לנו איזה עניין, יש פה איזה בחור אחד, לא כך נורמלי, שהולך ברחובות, שואל את אנשים שאלות. אני לא יודע אם הוא הסכים לדבר, אבל אנחנו רוצים לעבור אליו עכשיו, אם הוא מוכן, איזה משאל עם שהוא עשה, והוא ערך, נכון?
בוא נראה אם הוא מסכים לדבר איתנו, היה צדיק הזה. אדוני, השידור שלך. אני זוכר אותך, אתה היה חזן בהילטון. בהילטון, תל אביב, במשך 25 שנה. מה אתה עושה בפתח תקווה עכשיו? אני גר בפתח תקווה. קונה. ואני קונה, כן. תגיד לי, יש לך סוכה בטח לכבוד החג. ודאי. בנית. זה בסיומה. תגיד לי, את מי אתה רוצה להזמין לסוכה שלך? אם היה מותר, כי יש כנסות עכשיו, אתה לא יכול להזמין, אבל אם היה אפשר להזמין. את הילדים והנכדים. מישהו ככה שאנחנו יותר מכירים? אולי איזה אושפיזין מפורסם? איזה אושפיזין סלב? את האדמור מפרמשלן. תסביר למה ומדוע. כי הוא אישיות מיוחדת, מקרינה ומשפיעה, ונעים להיות בחברתו. זה האדמור שלך? כן. ויש מישהו שככה עוד שאתה רוצה, שהוא לא מהעולם הפחות אדמורי? יש כל כך הרבה שהייתי רוצה. היית רוצה להזמין את ביבי נתניהו לסוכה שלך? בכיף, בכיף. היית רוצה להזמין את שרה גם? בוודאי. למה לא? את אשתי עדן היית רוצה להזמין? כן. יפה, אתה מכיר אותה. כן, הייתם יחד בסעודה שלישית, ישבנו בכיף. נכון. אתה אומר מי שרוצה שיבוא. בכיף, כן. האחריות על הכנס עליו. לא, אבל אנחנו שומרים מאוד מאוד. תשמע, זה כתוב דאורייטה, זה לא עכשיו שאני ממציא. חג סוכות, ושמחת בחג הזה, דאורייטה, זה כמו להניח תפילין, שכולם מניחים, לפחות מי שמקיים את המצווה הזאת, לשמוח זה מצווה כמו להניח תפילין לפחות. ועכשיו הסגר הזה, בכל זאת, חולים, עניינים, אתה רואה אנשים קצת בכל זאת, בעוד פרנסה, איך עושים את זה? עם אמונה ותקווה, אני חושב שאפשר להגיע. אתה שמח? אתה מקיים את המצווה? מאוד משתדל. מאוד משתדל. איך אתה עושה? איך אתה מתגבר על הדבר הזה? כי אני חושב שזה הכל משמיים, ואנחנו צריכים לבקש שקדוש ברוך הוא ירחם עלינו, יוציא אותנו מאפלה לאורה, שיהיה באמת רפואה, ומשתדלים לעשות את החג עד כמה שניתן, בשמחה. אתה שמח. משתדל. הייתי חזן לחוץ לארץ, בהרבה מקומות, אז פעם עזבתי לסוכות, כי רק הייתי שם בראש שנה כיפור. ניגשה אליי נשיאת הקהילה ואומרת לי, איך יכול להיות ששמחת בחגיך כשאתה עוזב? יפה. ככה ש... אפשר הכל, אתה אומר. כן, צריך... יש שיטות איך להתאמן בשמחה? מה, לרקוד בבוקר, לשיר משהו? לצחוק? כן, לקום עם חיוך ו... ולהבין שהכל זה כתוב מלמעלה. כתוב ולהשתדל. וברוך השם, אני רואה את הטוב שיש גם את הדברים הטובים, לא רק דברים הרעים. אז יש תקווה. יאללה, קדימה, ושמחת בחגיך, כל הכבוד בנשה. שיהיה רק תודה. טוב. חזן גדול. מה את עושה בחיים, רות? אני במקצועי מורה לחינוך מיוחד, אבל כרגע לא עוסקת בזה. כרגע את בחופש. כרגע בחופש. רות, תגידי לי, מה את עושה פה בשוק עכשיו, שהכל סגור? אני מחפשת כמה דברים טובים לחג. כדי שככה, שיהיה לנו ככה קצת יותר שמחה בלב. שמחת בחגיך, אתה יודע, רות, בואי תסתכלי לשם, רות. עם כל המקרונה הזאת. המקרונה. רות, בואי תתקרבי, אל תפחדי, אנחנו לא נמשך אותך. אז את אומרת, ככה, בואי נסתכל ככה, תראי, תעמדי כמוני, ככה, תראי איזה יופי, פה נמצאים ה... לא. רות, תגידי לי דבר אחד, אמיתי אבל. יש לך סוכה? בונה סוכה? כן, בונה סוכה שלך. לבד. לבד. בסוכה שלך, אם את יכולה להזמין, ולא היה כנסות של 500 שקל, להזמין את מי שאת רוצה, את מי את מזמינה? הזמנתי קודם כל את כל הקבוצת וואטסאפ. אסור להזמין, זה לא. אם. אבל מי את רוצה? היית רואה ככה שאת רואה מהמוכרים, איזה מנהיג או איזה מפורסם שהיית רוצה שיבוא אליך לסוכה? אני לא אובייקטיבית כרגע, את הרבנים. איזה רבנים? הרב זמיר כהן. את רוצה שהרב זמיר כהן בקרה? זה ערוץ אחר, זה ערוץ אחר שאני עושה, זה פה ברבנים אחרים. זה ערוץ הידברות, הרבה. את חשבתי שאתה מהידברות? לא, אני פה ערוץ 20, איזה הידברות? זה רק 20. אנחנו כולנו 20. עם ישראל הוא עם 20. תגידי לי רגע, לא, אתה צריך לראות, תגידי לי ומה, ואיך תשמחים כזה בכל זאת סגר ועבודה ובלגן? אז יש לנו את השבעה אושפיזין בעזרת השם שבו לשמח אותנו כל ערב. ואברהם, יצחק, יעקב, משה, אהרון, יוסף ודוד. כן, כל אחד יביא לנו את המידה שלו. ברוך השם, יפה, אמרת יפה. כן,
אני לא יכולה לומר ש... אבל אנחנו, זה כנראה שהכניסו אותנו ככה לבידוד חזק מבורא עולם. אז לקבל את זה בשמחה. לקבל את זה בשמחה. זה לא מעיב קצת על השמחה, זה חג מוזר כזה. חג שצריך לשמוח דאורייתא, וקשה. הבת שלי לא יכולה לבוא ולחזור, היא אחרי לידה כרגע. ברוך השם, זכיתי לנכדה ראשונה. את לא רואה אותה. בתמונות. יש את הס... בזום. אתמול, בווידאו. זה מעיב, אבל אם אנחנו נכנסנו לסיטואציה הזו, אז כמה שיותר. עברתי דירה כרגע, אז באמת... מזל טוב. תודה רבה, אז ברבבה, ממש אנשים... גם עובר, עברנו דירה מהדירה לסוכה. לדורה. אז בעזרת השם, מחר אנחנו עוברים לסוכה. בעזרת השם, סוף סוף סוכה, ותזמיני את כמו שאת יכולה, ושיהיה חג שמח עם הרבה אושפיזין, בסוד, אבל אל תספרי. מכירה אותך ואת אשתך. אמן. וממש אתם נהדרים. תודה. כל התהליך שעבר. תודה, תודה. את זה אלינו. תודה. אלינה בדולח. וואי, וואי. אתם נפלאים, נפלאים. אני גם תלמידה של הרב יובל. תזמיני את הרב יובל לסוכה, שיהיה אושפיזין. אתי מזרחי, מה שלומך, אתי? אני שמחת בחגיך, זה סוכות, צריך לשמוח. כל הזמן אני שמחה, אם אני אחכה לחג זה גרוע. אבל תשמעי, יש פה סגר, זה לא פשוט לשמוח בתקופה הזו. יש סגר, אז צריך גם לשמור. אז איך אפשר לשמוח עם סגר? איך אפשר? שכל אחד ילך לעבודה ויהיה עם מסכות ו... אין עבודה, אין עבודה, איך ישמח אם אין לו עבודה? כי סגרו, אז אין עבודה. אז איך הוא ישמח? איך הוא ישמח? ירקוד, מה ישמח? לא יכול לשמוח. אבל עכשיו טוב להם? מה? טוב לנו עכשיו שאנחנו בסגר? אז אני שואל, בסוכות יש מצווה לשמוח. אני שואל אותך איך אפשר לשמוח במצב של היום. איך אפשר? זה גרוע מאוד, אי אפשר לשמוח. לא, חייבים לשמוח. חייבים לשמוח? מה זה שמחת תורה? כן, בסוכות זה חג שמחתנו, כתוב דאורייתא, ושמחת. אז איך את עושה את זה? איך את עושה את זה? אני עושה את זה, מקבלת את זה באהבה, אין מה לעשות. כן, את הטוב ואת הרע. זה מה יש. אין הכל טוב. יש לך סוכה? בוודאי. תגיד, מי את מזמינה לסוכה שלך? אף אחד לא רוצה לבוא, כולם פחדים. אם היה, בוא נאמר, אין קורונה. אם, לא היה קורונה. והיה מותר להזמין את מי שאת רוצה. את מי את מזמינה לסוכה שלך? אנשים שאין להם סוכות. יפה, כאילו כל העניים וזה. כן, בוודאי. אם היו לך איזה מישהו ככה מפורסם, שאת איזה מנהיג או איזה מי את מזמינה? נו, בגלל שהוא מנהיג אני צריכה להזמין אותו? לא, אני אסביר, מי בא לך? לא מנהיג, קומיקאי. אני מזמינה זמר. ילדים, נכדים שלי. מישהו שאנחנו מכירים, אולי בוא נתגיד. אחד אמר לי פה, אחד אמר לי, אני מזמין את ביבי. את מי? את ביבי. למה הוא יסתכל עליי? לא, אם הוא היית יכולה להזמין אותו, היית מזמינה אותו? מזמינה אותו. אחד אמר, הוא רוצה להזמין את יצפן, את יצפן, הוא רוצה להזמין את יצפן. אחד אמר לי פה שהוא רוצה להזמין את זאב, זאב רווח, זאב רווח. תגידי, תגידי, נו. אני אומר את האמת. אז מי? אני, את מי שמסכן. רק מסכנים. כן. שאין לו. אני רוצה להרגיש טוב שהזמנתי אנשים שקשה להם בחיים, לא אנשים שיש להם. צודקת, נכון. זו דעתי. יש לך דוגמה לאחד כזה? מה? יש לך דוגמה לאחד כזה? הרבה לצערי. שאין להם מה לאכול בסוכה? לא שלא יודעת אם יש להם או אין להם לאכול, אבל אני יודעת שהמצב לא הכי עוד משגשג בשביל להשאיר אותם לבד. אותם את תזמין לסוכה? כן. זו דעתי, ככה זה. אני רוצה לעשות משהו טוב. תשעה, את... לא לראות את הקישוטים שלי, לראות את החג, שירגישו. משהו צדיקה, את רוצה להשפיע טוב לאנשים אחרים. נכון. מי בטלפון לדעת לך עכשיו מתקשר אלייך? בוא נראה ביחד, בוא נדבר איתו, תקשרי אליו, מי זה יכול להיות? אני אגיד לך מי זה. תפתחי, שים אותו על רמקול. אתה יודע מי זאת? רגע, זו הקלה שלי. איך קוראים לה? שני מזרחי. שניני. שניני. אני מתראיינת פה לטלוויזיה. שני, מה שלומך? זה עודד מנשה, למה לא שומעים אותך? תגביר. בסדר, שני. מה קורה איתך בסוכה? מה את עושה בחג? אנחנו נמצאים בבית. בבית? אין לכם סוכה? מה בבית? אתם באים אליי, מה זה בבית? אתם בבית, הולכים לאמא. לא יודעת את זה? את אשפיזין של אמא. היא לא צריכה לדעת, זה דבר ברור. שכל אחד... היא אומרת שהיא לא באה, היא בבית. תגידי לה, דברי. בבית. שני ני. שני, תגידי לה. שני. היא לא יודעת שהיא באה אלייך. מה, אתם לא באים אליי לחג? מה, הם לא באים לחג? רגע, שנייה, הם לא באים... רגע. אני אבל תבואו, תביאו גם את כל המשפחה. שלא תקבלו קנס. מה? טוב, להתראות, שני, להתראות, להתראות. אל תתקשרי לאמא יותר, זה מסוכן. אמא, תדעי לך, את עושה דבר נפלא, ואת שמחת אותי שאת רוצה לעזור לאנשים, ואנחנו אוהבים אותך, שיהיה לך חג שמח. למרות המצב, את תשמחי, ואת תזמיני את כולם, ואנחנו נחגוג ביחד את חג הזה. כמה בבוקר אני כבר שמחה. זה מרגש, תדעת מה, אם כולם היו כמוך, המצב שכל עם ישראל היה נראה. אני מאמין לך, כל עם ישראל היה נראה אחרת, הם היו שמחים כמוך. טוב, היהודים רגילים לבכות.
ואת לא. אני לא בוכה אם אני על הרגליים, למה אני צריכה לבכות? ככה צריך שכולם יגידו. שיגידו ככה? שירגישו ככה. אם לא בוכים, לא גודלים. את נהדרת, להתראות. אני אומרת האמת. בטח, גם אני אומרת האמת. אתם איתנו, אנחנו כאן בסוכות, לא יודע מה הוא דיבר האיש הזה, אבל כנראה שזה היה מעניין. אנחנו כאן שוב איתכם, יש לי פה הרבה אושפיזין, היום אנחנו שמחים לארח, קודם כל את סגנית ראש העיר, חגית משה, שלום לך, מה שלומך? שלום, חג שמח. כבוד גדול שבאת אלינו להיות אושפיזין. הבוס שלך היה פה אתמול. אחלה בוס, נכון? תודה. זה לא רק בוס. זה הבוס של כולנו, לא רק שלך. של כל ירושלים. של כל ירושלים. ואיתנו גם שלום וייל, מנהל תיכון אורט, פלך, בנים. אמת. חשוב האורט. מודים לשמחה. מודים לשמחה, כל הכבוד. מה קורה? איך עושים את זה? איך את, בתור מנהיגת ירושלים, יכולה להגיד לתושבים של חבר'ה, אתם חייבים לשמוח, כתוב בתורה, למרות הכל? קודם כל, ענית. אני איתה, אמרת, ברגע שאמרת, כתוב בתורה וזו מצווה. אבל אנשים קשה, הם רוצים, אבל לא. תשמע. העובדות לא עוזרות להם. עודד, אתה זוכר שבשנה מתוקנת, מה שאנחנו עושים, אני זוכרת שהייתי עוברת בשמואל הנביא בשוק ארבעת המינים, הייתי פוגשת אנשים מבוגרים, אנשים מאוד רציניים, רבנים, בעלי משפחות שלוקחים את האתרוג ועם הזכוכית מגדלת, מחפשים שהוא יהיה הכי מהודר שאפשר. איך אפשר בכלל להשוות בין עידור של אתרוג מול דבר מאוד מאוד בסיסי של לשמוח בחג הסוכות? זה דבר שהוא איזו מצווה. נכון. היא מאוד ברורה, אנחנו מחויבים, קשה, ובגלל שקשה... אדם רואה חדשות, פתאום אומרים לו, תשמח בסוכה. או שיוציא את הטלוויזיה מהסוכה, או שישכח משהו רע. תשמע, אני לא הזויה. התקופה היא לא תקופה של טוטי, מה שנקרא, ובאמת אנשים חולים, ואנשים בבית, ואנשים מובטלים, ואנשים בבידוד, ואנחנו לא יוצאים לבקר את הקרובים שלנו, ולא יכולים להזמין אנשים. זה לא נקודות שמחה. זה לא מוסיף השמחה. נכון. עדיין אנחנו צריכים למצוא את האור, רוצים למלא אותנו משהו, כנראה. ואנחנו צריכים ללמוד, למצוא מתוך התקופה הזו, גם את נקודות האור, וגם למצוא את השמחה, כי היא קיימת. אין דבר כזה, לא למצוא את השמחה, ובשביל זה אנחנו עושים משהו. זרמנו אתכם, תכף אני רוצה לשאול, אוקיי, עברנו את השלב הזה, מה ירושלים, או אתם עושים, כדי לעזור לנו בכל זאת להתגבר על הכל ואחרי לסמוך, תני לי נקודות שמחה שאנחנו, שיהיו היום בערב למשל. אז זהו, אז הערבים האלה שאנחנו עושים יחד עם ערוץ 20, ברוך השם. ובאמת עם ערוצי התקשורת הנוספים, עם הרדיו קול חי ושותפים רבים, כשעיריית ירושלים הובילה את זה. ממש. לעשות כל ערב שמחה אמיתית, שמחה יהודית, של לשבת בבית, בבית בסוכות, אבל ולסמוך. כמו גם היינו בלייב בסוכות בערוץ 20. כן, כל ערב. היה פה אמיר בן עיון ויונתן רזל, היום יש לנו את שולי רנד עם אמיר דדון, נכון? כן, כן. זה בערב. כן. ואתמול, דרך אגב, אני יודע שיותן רזל שר שיר לטראמפ. כן, זה היה מדהים. שמעת את זה? כן, והוא היה נורא ספונטני. לא, אני כל הזמן חשבתי עם זה, אם הוא תכנן... בואו, מי שלא ראה, אנשים רוצים לראות את זה, כי אנשים לא ראו את הקטע הזה. שימו לב איזה שיר יפה. יותן רזל שר לנשיא ארצות הברית דונלד טראמפ, בבקשה. אמרתי על זה שאולי תוכל לעשות מי שברך לנשיא ארצות הברית. תן גם כמה מילים באנגלית. מה אכפת לך? תנסה בשבילי ובשביל החבר'ה. כן, מי שברך. So if you're listening, we want to send you a blessing. This is a special holiday for all the world, and we always pray for leaders. So we need to pray for the world. Need to pray for the world. Whoa, whoa. Oseh shalom imomam. We aseh shalom aleinu. Ve'al kol Yisrael. Oseh shalom imomam. We aseh shalom aleinu. So I want to send a blessing of health for the world. For all the leaders, Hashem will give them wisdom to handle this correctly and take our boat home, back home. So if you're listening, I'm sending a blessing from Yerushalayim, from Yerushalayim, and I'm asking Hashem, send us comfort, health, happiness
From this holiday, Chag Sukkot, from this home, from this town, Yerushalayim, I'm sending you all blessings. All the leaders, all the leaders of the world. And if you can hear me there in America, I'm sending you a blessing. From here, the people of Israel. מקסים, מקסים, מי שלא ראה, מקסים, מקסים. את רואה, ירושלים זה שולחת ברכות לכל העולם. וגם מתקבלות. אנחנו שומעים שהוא יצא, הוא בבית. הברכה של נתן עזל הצליחה. כן, ירושלים שלחה, וכנראה שזה עבר, כשזה אמיתי, כשזה אותנטי, כשזה בלייב. זה המתנה של ירושלים לתושבים היום, ערוץ 20, כולם, נותנים להם הופעות חיות, חינם, שמחה. בואו, אתם לא הולכים להופעות, ההופעות יגיעו עליכם הביתה. נכון. אני חושבת שזה מה שאנחנו צריכים. אנשים בבית מחכים, לשמוח, לשיר. זה אחרת, ואנחנו מאפשרים להם את זה, וזה מדהים. שלום. חמד גם איתנו, נכון? זה לא רק... זה גם עיריית ירושלים, אבל גם חמד. לחלוטין. תוסיפי, תוסיפי. עבודה נפלאה. תסביר. בתקופה הזאת של חג הסוכות באמת, שאנחנו נמצאים בבית, והבית בעצם מוציא החוצה. ובית הספר למעשה מושבת. מושבת בכלל, הוא לא נמצא. בעצם הבית של בית ספר הופך להיות בעצם בבית עצמו. נכון. ובתוך החיבור הזה שבין החינוך, הבית, ההורים, הילדים, אנחנו עובדים קדימה. אנחנו לא רואים את היום ולא רואים את החופשות. אנחנו מתקדמים בקירוב של הלבבות. בחינוך דתי עובדים בעצם גם בתוך החופשות, גם בתוך חול המועד. ועושים דברים מדהימים, דברים נהדרים, התוועדויות, לימודי תורה, מפגשים. הקורונה מפריעה לכם לעבוד, או רק דווקא אתה אומר, מוסיפה איזה נופח שלא היה עד היום? פשוט העולם הוא שונה, וכשהעולם הוא שונה, אז אנחנו צריכים להיות דינמיים, צריכים להיות אחרים. המקצוע שלנו להיות צעירים, כמו הילדים. אנחנו מתאימים את עצמנו לכל מציאות שיש. זאת המציאות, זה מה שקדוש ברוך הוא זימן לנו קורונה. לא מתלוננים. ואנחנו זורמים עם זה, וזה פשוט נפלא, והסוכה מביאה, מאפשרת לנו גם להיכנס לתוך הסוכה של כל אחד מהילדים, ולחנך, ולהיות בפנים, יחד עם ההורים. וגם ההפרדה, לכאורה, מאוד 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 פלסטית הזאת, שקורית בימים כתיקונם, שבין בית הספר לבין הבית, פתאום מתגמשת, בעולם גם של קורונה וגם של סוכות. והדברים, המחיצות האלה נופלות, והחיבורים האלה מתרחבים, נהיים הרבה יותר פשוטים. פתאום יש משמעות לזה יותר, לתפקיד שלכם. נקודת הבחירה היא גם שונה קצת. כלומר, פתאום תלמיד צריך לבחור, ומשפחה אחת צריכה לבחור, האם אני בוחרת להתחבר, האם אני בוחרת להתחנך, או שלא, וזה בסדר גמור, המקום נהיה הרבה יותר נקי, הרבה יותר פשוט, הרבה יותר סוכתי. יפה מאוד. אז רגע, אוקיי, מה באתי? יש לנו את ההופעות היום, יש לנו את שלושלי אירנט ואמיר דדון היום ב-8 ורבע בערוץ 20. אז הערב זה ערב הצדעה לחמד. הערב אנחנו מעלים על נס את העבודה המצוינת של האנשים המופלאים האלה, שבמשך כל השנה, המורים, הגננות, הסייעות, כולם יחד עושים עבודת קודש, באמת, לחנך את הילדים שלנו. ואנחנו היום באים ואומרים להם, תודה רבה. תודה על מה שאתם עושים. אתם עושים כל כך הרבה, ובאמת ירושלים מגיעה להישגים מופלאים. החמד מאוד מצליח בירושלים, והוא מאוד מאוד גדל. כל משנה לשנה מספר מוסדות החינוך והגנים שאנחנו פותחים כל שנה בגדילה ובצמיחה. אנחנו שמחים על כל מוסד חינוכי שגדל פה בירושלים, והערב אנחנו מצדיעים לכם. מה התכנונים לעתיד? מה עוד? שנות שבוע, עוד כמה ימים חג, אנחנו עד שבת, שמחת תורה. הקורונה איתנו עוד כנראה עוד כמה שבועות, חודשים. מה, איך כעירייה תפתרו את זה? תראו, אנחנו מאוד מאוד עסוקים היום ביום שאחרי. באמת, מה שכרגע מעסיק את כולנו, אנחנו תושבים במדינת ישראל, כולם עסוקים באמת לשמוח את שמחת החג ולשמח. אני חושבת שאנחנו בעיר עם הבוס שלי, משה, בטח סיפר על זה אתמול, באמת עסוקים לראות איך אנחנו חוזרים לשגרה, שגרת קורונה, היום שאחרי החגים, איך אפשר באופן הדרגתי, איך כן אפשר להגיע לאיזושהי שפיות. זה לא פשוט, זה לא קל. אנחנו כרגע מדשדשים קצת באפלה, אבל אני יכולה להבטיח לך... יש סיור מוחות? עסוקים, עסוקים מאוד עם צוותים לשבת, ועם הקורונה, איך חוזרים ביום שאחרי החגים. בגלל שזה מדובר בך ובמשה ליאון ראש העיר, ובכם, אני בטוח שתהיו פתרון. בטוח שימצא פתרון, וירושלים, והחמד כמובן בראש. אני רוצה להגיד לך עוד משהו על החמד בירושלים. החמד בירושלים, מעבר לזה שהוא באמת מוצלח ועושה, ומגיע להישגים מאוד מאוד יפים, גם משרד החינוך ציין את בתי הספר הארציים שקיבלו ציון לשבח, אז באמת יש הרבה מאוד בתי ספר שהגיעו לעשירייה הראשונה, אבל גם במקומות הגבוהים. החמד בירושלים הוא מאוד מגוון. זה משהו שאין בשום עיר. אני מסכים איתך. הוא מאוד גדול, מאוד מגוון. אין סגנון חינוך כזה או אחר שלא תמצא אותו פה בירושלים. יוניק, מה שאומרים. ממש. אני מודה לכם מעומק הלב, אנחנו רצים לחדשות, וכבר אנחנו נמשיך אחר כך עם עוד דושפיזין בסוכה שלי. חדשות, ואל תלכו לשום מקום. אנחנו רוצים לחזור עכשיו לעודד בסוכה, איתך, עודד מנשה. אני איתך, אתה כבר נשוי דרך אגב, אפשר, כי יש לי פה שטחנית אם אתה צריך. בינתיים לא. אז יש פה שטחנית, אני מסדר לך עכשיו קלה מהסרטים. תודה רבה. לי.
תראה איתנו בסוכה, יהיה לך מעניין. אנחנו מתחילים עכשיו עוד שעה בסוכה איתי, הרבה אושפיזין, הרבה הפתעות, מתחילים. אנחנו כאן באושפיזין של הסוכה שלי, יש לי היום אושפיזינית, אני אומר את זה בסלנג, אל תיקחו את זה באופן רציני, אנשים הגיבו לי, אין דבר כזה אושפיזינית, אמרתי, בסדר, זה בשביל האווירה, אראלה ישי, שדכנית אמיתית, יש שם שדכניות, נכון? זה לא כן. שדכנית זה פעם כזה, יו, לא, יש. לא, זה היום יש. זה מאץ'מייקר, נכון? מאץ'מייקר, כן, בדיוק, זו המחברת. המילה. נכון. אומרים שרק הקדוש ברוך הוא יכול לחבר באמת. הוא זה שמזווג, אנחנו כן, השליחים. זה קריאת ים סוף. נכון. את קוראת את ים סוף כל יום מחדש. אני לא, אני שליחה. את שליחה. הוא קורא, אני השליחה. ספרי לי, יש לזה שידוך מיוחד לכבוד האושפיזין. הרי אפשר להתאים דרך, כל יום יש לו אושפיזין אחר. נכון, אני רוצה לדבר היום על אהרון הכהן. זה היום בערב הוא האושפיזין. נכון, הוא האושפיזין שלנו. כן. כן, אני עשיתי סדרה לכבוד האושפיזין, וכל יום נתתי כל אושפיז, מה הוא מסמל. איזה אנרגיה רוחנית הוא מביא איתו? לזוגיות. אוקיי, אז מה מביא אהרון הכהן לזוגיות? כן, אז תראה, אהרון הכהן, בסך הכל משה קיבל את זה מהקדוש ברוך הוא, ובעצם בשמונה ימים שהמשכן נבנה, שבעה ימים הוא עשה להם את הסטאז' והדריך אותם, וביום השמיני הוא העביר את השרביט לכהנים. ואז מה שקרה, שנדב ואביהו הקטירו קטורת חדשה. ומתו במקום. קרה אסון גדול. כן, ואז איך הגיב אהרון? אז צריך להגיד, מה זה? מה קרה פה? וידום אהרון. וידום אהרון. נכון. אהרון פשוט שתק. זה לא שלא כאב לו, זה לא שלא היה בא לו לפקוט. אבל לא רק שתק, דום להשם. ממש. שתק להשם. יש הבדל בין לשתוק לבין דום להשם. נכון, נכון. תעלה למעלה את הכאב. אתה מבין שהכל ממנו. בדיוק. זה עלה את זה למעלה. בדיוק. וזה הזכיר לי, זה מזכיר לי, חברה טובה שלי שגרה בשכנות שלי, קוראים לה מזל חזות, שבדיוק היום הבן שלה נפטר לפני שנה, אני בטוחה שכל עם ישראל זוכר את הסיפור, הילדים שלה טיילו בחוף הים, והייתה מכת ברקים, והם נפגעו מהברק, ואשר, זיכרונו לברכה, נפטר מהברק. אחד למיליארד, כן. לזכות בלוטו יותר קל. נכון, ממש. זה, אומרים, יד השם. ממש. יותר מזה, יותר מיד השם מזה אין. אין, בדיוק. שברק בונק. בדיוק. ואז כשהגעתי לאימא, ובמקום לנחם אותה, פשוט התנחמתי. למה? היא עשתה בדיוק כמו אהרון, וידום אהרון. תסבירי לי. ללא תלונות על הקדוש ברוך הוא, נותנת המון כוחות. אני יכולה להגיד לך שכשאני באה ואני מספרת לה משהו ואני אומרת לה, מה זה, על איזה צרות? היא אומרת לי, אראלה, זה לא צרות, זה עוד צרות. עוד צרות? עוד צרות. תסבירי. זה מה שהיא אומרת. היא פשוט נותנת לי לראות את הדברים אחרת. היא אומרת, אראלה, נהניתי מהילד שלי 14 שנים. הוא בא לפה, הייתה לי זכות לגדל אותו, את הצדיק הזה, את אשר. וזה לא סתם שאני יושבת פה היום ביום הקבורה שלו, שנה ליום הקבורה שלו. זה מרגש, אבל אני יכולה להגיד לך שהיא מלמדת אותי, בדיוק כמו אהרון, שהדיבור הוא כוח. מהדיבור אתה מוציא מהכוח אל הפועל. אם תסתכל על עברי הפנים, עיניים, אף, אוזניים, רק הפה מוציא ומכניס דברים שונים. מכניס אוויר ומוציא, או אש, או לא יודעת, תקרא לזה אנרגיה, ומוציא דיבור. שום איבר אחר בפנים לא עושה את זה. כן. וזה בדיוק העניין. כמו שאנחנו נוציא דיבור, ככה יהיה. אם תסתכל על קוסם, קוסם מה עושה? אברה קדברה. מה זה אברה קדברה? בארמית. אברה כאדבר. אברה כאדבר, יפה. זאת אומרת, מה שאני אדבר, זה מה שאני אברה. הוא מחליט לעשות קסם, וזה מה שיהיה. אז בדיוק ככה אנחנו. אם אנחנו נחליט בזמן מריבה, שאנחנו קודם כל שותקים, כמו וידום אהרון, קודם כל מסתכלים על, נושמים את מה שקרה, מסתכלים על הכאב. אני אתן לך עוד דוגמה, בית הכנסת שלנו בבאר שבע, בית הכנסת של מליץ, הסתכלתי כמה פעמים על מודעות אבל וממש הופתעתי. לא כתוב למטה במודעה המשפחה השקולה. אתה יודע מה רשום? המשפחה שיכולה. אותם אותיות בסיכול אותיות, כן, אתה לא שמת לב לזה. לא שמת. מהיום תתחיל להסתכל. שיכולה, מה זה אומר? זה אומר שהיא מסוגלת לעמוד במסע הזה של הפטירה. וואי, וואי. זה מדהים. וואי. זה דיבור שיוצר כוח ומשמעות. אז מה זה בזוגיות? בוא נעבור לזוגיות. אם אני מסתכלת על הזוגיות, בדיוק לזה הגעתי עכשיו. הרי את שדכנית, את לא פה עכשיו רבנית, את שדכנית. רק שדכנית. אז מה זה בזוגיות? בזוגיות, כשבני זוג, אני אגיד לך, כשבני זוג ממליצים להם, כשאתם במריבה, אל תלכו לישון במריבה. אתה מכיר את ההמלצה הזו? בטח. אבל אז מה קורה? אנשים עייפים לקראת שינה. עצבנים, רעבים הרבה פעמים, תטרדות היום. אם הם ילכו היום לנסות לפתור את זה, זה לא ילך. אני ממליצה לקבוע תאריך ליום, יומיים אחרי ולבוא בנחת. אבל מה כן לעשות? וזה הטיפ שלי, שלפני שאתם הולכים לישון,
שני בני הזוג יגידו אחד לשני, גם כשאני כועס, אני אוהב אותך. תזכור את זה לפני שאתה הולך לישון. לא צריך לפתור את הבעיה עכשיו. מרגש. אני יכולה להגיד לך שזה מה שאני עושה עם בעלי. אני יכולה להגיד לך שהילדים שלי, הרבה פעמים, הוא פה, אתה יכול לשאול אותו? אתה יכול לשאול אותו. אני יכולה להגיד לך שהילדים שלי, כשהרבה פעמים אנחנו מתווכחים, ואני מתווכחת עם בעלי בכל הקולות, ישר אני אומרת לו, תתנצל, תגיד שאתה אוהב אותי. הוא אומר לי, אני אוהב אותך. בזה זה נגמר. עכשיו, כולם צוחקים מסביב, אבל זה עובד. כי כמו שאנחנו אומרים, ככה אנחנו משדרים, וככה זה מצליח. אותו דבר עם ילדים, דרך אגב. זוגיות, אני תמיד אומרת להורים, אל תפחדו מזה שאיך שהילדים התנהגו, תפחדו מזה שהילדים מסתכלים עליכם. אז אם אתם תנהגו בכבוד, תנשמו כשקורה משהו קשה, תעשו כמו אהרון, וידום אהרון, תיקחו את הדבר הקשה שקרה ותהפכו אותו למקפצה, לדבר טוב יותר, אז בעצם זכינו כולנו. אמן. מה עם שידוחים? יש איזה משהו? המבזקן שלנו הוא לבד. המבזקן שלכם לבד? המדור עושה פה את העבודה שלך. בלי נדר, אני יוצאת מפה ומדברת איתו, אנחנו חייבים לדאוג לו. מה זה כבר, אנשים פה? אתה יודע, אבל הרבה פעמים אני מאוד רוצה, והם לא רוצים. אתה יודע, זה כמו שהפרה רוצה להניק, הוא לא רוצה לנעוק. יש לך אבל סטוק של כמה... זה לא סטוק, זה מאגר. אתם ספרון? לא, אין לי ספרון, היום הכל במחשב. אז מה, אמר לו, הנה... לא, אני לא ללא תמונות, אני ללא תמונות. אני עובדת בשיטה הישנה, צריך להוריד תמונה מהוואטסאפ. אסור לתת שם משפחה שלא יראו את הפייסבוק, שלא יראו את הפייסבוק או אינסטגרם, לא להעביר תמונה, לא במייל ולא בשום צורה אחרת. כמה שידחת היום? מאות. מאות? כן, מאות. וכולם ביחד עדיין חוץ מאחד? לא, יש לי ארבע זוגות מתגרשים לצערי, למיטב ידיעתי. מאות. מאות. אז בסדר, זה יחס טוב. בסטטיסטיקה הוא גם צריכים להיות מאות חלילה מתגרשים, כן, הרבה יותר טוב מהקורונה. יפה. כן, אני באמת בהזדמנות הזו, אני חושבת שאנחנו צריכים לאחל לעם ישראל, שאם הם יעשו כמו אהרון, כמו האושפיזין המדהים שיש לנו הערב, וידום אהרון, אתה יודע, מספרים על זה שמשה, כשהוא הלך לנחם את אהרון, הוא אמר לו בניחום אבלים, הוא אמר לו, אתה יודע, נדב ואביהו אפילו היו יותר ממני וממך, כלומר ממשה ואהרון, איך יכול להיות דבר כזה? ולמרות הכל, וידום אהרון. למרות הכאב. זה כוח. זה כוח בשליקה. העורכת שלנו גם כן היא הכי יפה שבעולם, הכי מקסימה, והיא עדיין לא נשואה. יש לך את המזקן, ואת העורכת משדך פה. בעזרת השם. זה פשע שהם לא נשואים. אתה לא יודע כמה שאתה צודק. תראה, אתה עם עדן, עשית עבודה מצוינת, וכולם צריכים ללמוד ממך. גם זוגיות, גם ילדים, גם תורה. גם לי עבר איזה כמעט 40 שנה. בסדר, טוב שבא עדן ועצרה את הרכבת הזו. עדיף מאוחר מאשר אף פעם לא, אבל. צודק לגמרי. תודה רבה לך, מעומק הלב. חג שמח. מועדים לשמחה. שלום לעידית. שלום. זאת עידית, דרך אגב. מה שלומך, עידית? עידית. יש לך איזושהי יזמות לעידוד בבידוד? כן. זה חשוב, תסביר, כולם בהם מבוגעסים בבידוד. נכון, לגמרי. אז הרמתי את הכפפה הזאת, ראיתי שיש הרבה מוצרים שמגיעים למלוניות, אני בוגרת הגל הראשון, אז אני נעזרתי פעם, ואמרתי לעצמי, צריך לעזור לחבר'ה שנמצאים בבתים. את היית חולה בגל הראשון? אני הייתי בגל הראשון, אני הייתי 2000 ומשהו, כן. איך היה? איך היה? איך המחלה הזאת? מבאסת, הרבה חולשות, לא כיף, ממש לא כיף. אבל זה ממש... זה עוברים את זה, לא... עוברים את זה, כן, אבל נשארים עם בעיות של נשימה, כל מיני. כל לא, אחד... לא, לא נגמר, זה לא נגמר בסוף? לי לא, זה קשה לי להתאמץ היום, כן. עדיין? כן. זאת אומרת, יש לך את ה... את סוחבת לך את הקורונה עד היום. כן. אבל ניצחת את זה בסך הכל. ברוך השם. טוב, כן. אז מה, איך מעודדים למרות מה שאמרת? אז אני נמצאת בקבוצת מלוניות של חבר'ה שנמצאים במלוניות, גם חבר'ה שנמצאים בבידוד בבתים, שרוצים להתפנות, יש להם המון שאלות. ומתוך המקום הזה ראיתי מישהו בשם פוטש הפקות, שהוא אמר שיש לו דיסקים למסור ויש לו ספרים למסור. אשתו היא סופרת, לאה פוטש. אז פניתי לה ואמרתי לו, בוא נעשה איזשהו מיזם, בוא נדאג לאנשים שנמצאים בבתים. אז התחברנו עם מייר קווין מחוברים אונליין, שהוא בעצם משנה את הכל, והוצאנו מין פרסום כזה, שאנחנו רוצים, מבקשים מהאנשים גם להירשם מי שצריך, וגם אנשים שרוצים לתרום. עכשיו, אתה אף פעם לא יודע איפה תהיה. אני לפני כמה חודשים הייתי באלה שמקבלים, ועכשיו אני רוצה, אתה יודע, אור חוזר. אז... איזה מילים, איזה טקסט. בקיצר, אז נרשמו כבר הרבה אנשים, בעיקר נרשמו אלה שרוצים לקבל, כי זה דרך הטבע, ואני... נולדנו אגואיסטים. כן, בסדר, נכון, אבל זה, אתה יודע, עם כוח הרצון עובדים, אין מה לעשות, זה לא... מה שכן, אני הייתי שמחה שאנשים ששומעים אותנו, שרוצים לתרום, אז מה אפשר לתרום? בן אדם שיש לו מוצרים, שוכבים לו ספרים בארון, צעצועים, לא יודעת מה, אני מדברת על משהו שהוא חדש, לא מדברת על... כן, יכול לתרום שם ב... יש אנשים שיש להם מוצרים אינטרנטיים, שאפשר בלינקים, להכניס את זה בלינקים. אוקיי? יש אנשים שיש להם בעלי עסקים שאין להם, הם תקועים עם סחורה, נכון? אז אני אומרת, אנשים כאלה שרוצים לתת לנו את הסחורה, זה נפלא, אוקיי?
יש אנשים שלא רוצים לתת את הסחורה ורוצים את הכסף על זה. אז מי שרוצה לתרום כסף, לתרום עבור המוצרים שנמצאים אצל בעלי עסקים, אז זה נהיה משהו חברתי כזה, אתה מבין? כאילו כולם נהנים ואף אחד לא חסר. מקסים. זה הכיוון. תגידי לי. אז זה מיזם בהתהוות, אוקיי? אז עוד לא קרה עוד. לא. זה קורה. כבר יש נרשמים, זה ממש ממש חדש, כבר יש נרשמים, יש כמה שמוכנים לתת מוצרים, אבל אני בעצם פה בשביל להגיד, עם ישראל, כאילו, תתעוררו. איך את שמחה בסוכות? איך אני שמחה בסוכות? עם הקורונה הזאת. אני מחוברת לגאולה. תסבירי לי, מה זה לחברת גאולה? אני מחוברת לזה שזה עוד רגע מגיע, ואת יודע... מי אמר לך את זה? מי אמר לי? הלב שלי אומר לי, בסדר, הרגשה, גם בפסח הייתה הרגשה כזאת. אבל הנה, לא הגיע לו לפסח. בסדר, אז יגיע, מה, לא יגיע, בגלל זה לא יגיע, אלא יגיע. בסוף יגיע, זה בטוח. נו, אז זהו. אז תראה, זה כתוב, שמה לא תפו קראתי, שמעתי, אין לי מושג, שכשרוצים לפתוח את החלון, אז צריך לסגור את הטריסים לגמרי. ואז פותחים, אז השם סוגר, סוגר, הנה, לך, מי בוא בחדריך. סוגר, סוגר, בסוף יפתח את החלון, צריך להיות מוכנים עם... הבנתי. ושהיית יכולת בקולונה, איך המשפחה הייתה? הייתה חצפות על התקופה הזאת? איך המשפחה? היינו מפוצלים, חצי פה, חצי שם. הייתי עם שתי בנות שלי. הם לא הדבקו גם? שתי בנות שלי נדבקו והדבקו אותי, כן. ואיך הם, איך הם עברו, איך הם עברו את זה? כן, עברנו כולנו, אבל כולנו ככה נושמות קצת... באמת? לא, כשעולים במדרגות בעיקר. זה מאוד מדהים, זאת אומרת, כי אני הבנתי שכמו שפעת, בסוף זה עובר. ממש לא. זאת אומרת, אולי אצל אחרים כן, אתה יודע, זה גם לא ברור הנגיף הזה לגמרי, נכון? את, המשפחה שלך, קיבלו את הנשימה גם אחרי הקורונה. כן. אתם תופעת לוואי כזאת עם המשיכה. כן, כן. ואין, מה אומרים הרופאים, אפשר לטפל בזה שזה יעבור לגמרי? מי יודע משהו על הנגיף הזה, תגיד, הרופאים אומרים, מי יודע? מי יודע? הרי השם הביא את זה, נכון? השם הביא את זה. תעשי התבודדות עם השם. אני עושה התבודדות עם השם, ברור. הוא לא עונה לך על הנגיף? אני לא מגלה. לא, אם יש משהו לעם ישראל שלך להגיד לנו, אז תגיד לנו. לא, זה ברור לי שהשם הביא את זה בשביל שניכנס למצב של ענווה, למצב של לדעת מאיפה בא הכוח שלנו, זה רק ממנו. השם רוצה שנחזור בתשובה. הוא רוצה שנתחבר אליו, הוא רוצה שנצעק אליו. על זה נאמר, אין לנו על מי להישען אלא על אבינו שבשמיים, לא ככה? אז הבנות שלך חזרו בתשובה? מה? הבנות חזרו בתשובה? הבנות חזרו בתשובה? מה זאת אומרת? אתם כולכם חזרתם בתשובה? אני בעלת תשובה מימים ימימה. אוקיי, בסדר, זה לא אומרת, זה לא אוטומטית. כן, טוב, אתה יודע, כן, משתדלים לחזור בתשובה כולם. כולם איתך בכיוון. ברור. אנחנו לפעמים, בשביל זוגות מעורבים, נראינו פה מספר. לא, ממש לא. כולם רואים... בית חרדי, כבר 26 שנה. וכל מה שאת אומרת, הם רואים בדיוק אותו דבר. כן, אתה יודע, פחות או יותר, אתה יודע, הם נערות, הם ילדים, אתה יודע, יש כל מיני גילאים, כל אחד ברמת ההבנה שלו. כמה ילדים בשביל בריאים? מה? כמה ילדים? שישה. הקין הנאורי. שישה ילדים, גם אנחנו שישה ילדים, דרך אגב. כן, יפה. בינתיים. בינתיים. יפה מאוד. ובעלך, מה עושה? מה? מה בעלך עוסק? מלא דברים. כן? ברוך השם. והוא עדיין בריא. נו, כן. אתה רואה, הוא מחובר יותר טוב כנראה. נו. צריך לדבק בבעלך. טוב, אני מודה לך מאוד. העידוד הזה שבבידוד הוא רעיון טוב, ואני מאחל לך שתעודדי את כולם בבידוד, ובכלל תעודד את כולם, כי טוב לעודד גם לא בבידוד. גם כשאדם שמחוץ לבידוד רוצה עידוד. נכון, בפרט שאתה עודד, אז תעזור לנו לעודד. אז כן, אם רוצים לקבל או לתת, אז אפשר בפוטש הפקות, זה נמצא שם באתר, ובעזרת השם, נעשה ונצליח. את בטוח תצליחי. בעזרת השם. נראה שאת מה שאת נוגעת מצליח. ברוך השם, אנחנו צריכים לעבור פה לעוד איזה כמה פרסמות כדי לצאת להתפרנס. בכיף. אחרי זה נחזור עם עוד הפתעות, אל תלכו לשום מקום. יש לנו גם אושפיזין שנמצאים רחוק. היום יש לנו את הדבר החדש, פעם זה לא היה ככה, אושפיזין בזום. יש אושפיזין שבא לסוכה ויש שאומר... הוא רוצה לשמור על, על, על הבריאות ועל החוקים ועל הקורונה, וזה בסדר. אנחנו רוצים לדבר עכשיו עם, עם אושרת משרקי, שהיא יזמת חברתית. שלום לך, אושרת, מה שלומך? תודה רבה, נעים מאוד. נעים מאוד. אנחנו רוצים לעשות, אנחנו שכרה, החלום זה אחדות בעם ישראל, ולך יש את הפתרון הזה. לגמרי. קדימה. אז ככה, הסוכה שלנו היא סוכת בין קודש לחול, סוכה שכל שנה יש לי שיר נושא לסוכה, ועם השיר הזה אני יוצאת במיזם וככה מקשטת את כל הסוכה עם כל התוצרים של המיזם. הפעם פניתי לכל מי שרוצה לקחת חלק בחברה הישראלית ובכלל בארץ בעולם, לכתוב את חוויית החיבור שלו בין קודש לחול, והכל במטרה לחבר בין העולמות. קרו דברים מדהימים, קיבלתי מעל 70 פוסטים של סיפורים וחוויות מאוד מאוד מרגשות, של, שכולם חיבור בין קודש לחול, ואתה שואל אותי,
בעצם איך אפשר לחבר בין קודש לחול? זה שני עולמות שהם מנוגדים, שהם שונים. אז בתחושות שלי, דווקא בימים האלה, בתקופת הקורונה, עם כל מה שאנחנו עוברים בעם ישראל, עם כל החיכוכים בין המגזרים וכל צריכים לדעת למצוא את המחבר ואת המאחד ולא את המפריד, כי הכי קל להפריד. אז קודש וחול, כמו שאתם רואים, הם שני עולמות שונים של לכאורה מנוגדים, אבל עם מילים של חמלה, של קבלה, של שוויוניות, של הכלה, אנחנו נוכל לחבר ביניהם ולאחד בין העולמות לגמרי. יפה, זה נראה לי מיזם נהדר. וזה עובד, נראה לך שזה מצליח, אנחנו עדיין לא רואים לגמרי את האחדות באופן סופי, יש רק אולי סימנים קלים ביותר. לא שומעת אותך, מה? אני אומר שאפשר להגיד שזה עובד, כי עדיין אנחנו לא רואים את זה בשטח, את התוצאות של המיזם שלך. אנחנו מקווים שזה יעבוד. אם כולנו נרצה ונבחר בדרך של החיבור, של האחדות, אנחנו נוכל להביא לחיבור, נוכל להביא לאחדות. הסיפורים פה כל כך מרגשים. וכל כך מעצימים, שבאמת אני חושבת שאין מסר יותר חזק מזה בימים האלה, זה צו השעה מבחינתי, וזאת המטרה שלי, באמת לפרסם את זה, והכל זו יוזמה התנדבותית שלי, זה כל שנה רעיון שנופל לי מתוך החוויות, מתוך מה שאנחנו חווים בשגרה, ביומיום, במהלך השנה, אני פורצת החוצה עם מיזם שמהדהד, וקוראים דברים מדהימים. אתמול קיבלתי טלפון משולי רן, שהגיע אליו הסרטון. שמה, מה הוא אמר? הוא מופיע היום אצלנו בערב, 8:20, פה בשידור. אתה יכול לדבר איתו על זה, הוא ישמח לדבר איתך. מה הוא אמר? הוא מאוד התרגש, הוא ביקש לדבר איתי במיוחד על זה, כמה שזה נגע לו, ובאמת חיבר אותו. וואלה. וזאת המטרה. יפה. גם שחר הדר, הכותבת של השיר הזה, שבאמת, המילים שלה, אין יותר חזק מהם בשביל לחבר. וכולנו, כולנו נמצאים בין הקודש, בין החול, תמיד ביומיום שלנו, כל אחד, גם עם עצמו, תמיד נמצא במעברים האלה. והחוכמה היא לדעת לשלב, החוכמה היא לדעת לחבר. ואנחנו כמשפחה, כל הזמן נמצאים במקום הזה, בקהילה, לחבר בין העולמות, לאחד בין הצבעים. וזכיתי שיש לי איתי בסוכה עוד מעל 70 אושפיזינים, שבעצם כל אחד הביא את הצבע שלו ואת הגוון שלו, ולכולם יש מקום, כי כולנו עם אחד, כי כולנו באמת רקמה אנושית אחת חיה, ורק ככה, אם נדע באמת להבין את זה, רק ככה נביא את הגאולה. אז עם עוד אנשים, אני קוראת מכאן לעוד מי שרוצה לקחת חלק, ליזום, כי זה בונה וזה עושה הדים. כל שנה יש לי בסוכות, שמחת בית השואבה, בסוכה פה ובגינה, מעל 200 איש, ובעצם אני לוקחת את הסיפורים המאוד מאוד מיוחדים ממה שמגיע אליי, ונותנת במה לאנשים, נותנת במה למוזיקאים שלא מוכרים, לתת להם שיכירו אותם, ומגיעים לפה באמת גם מכובדים מרשות העיר ועוד ועוד, ובאמת קורה פה משהו מאוד מחבר, ושוב, מלכדים את כולם. ברוך השם. נשמע מצוין שיצליח בשביל לך, בשביל כולנו. אמן, אמן, אמן. תודה רבה רבה, מאוד מקלב, חג שמח. תודה רבה. יש לנו כבר עוד אושפיזין חשובים שהגיעו אלינו. גיל ועדי לדין, מנהלים הצ'אצ'קס. בדיוק. מה זה צ'אצ'קס? קח את המיקרופון שאני אשמור, מה זה צ'אצ'קס? ערב טוב. ערב טוב לך צדיק. חג שמח. חג שמח. איזה כיף להיות כאן. איזה כיף, זה שאתה אושפיזין. לא, האמת היא אחלה סוחה. נכון, היא גם הקשרה למהדרין. זהו, שמנו לב. נראה לך את זה, פה עבדו פה על כל... אחרי זה אנחנו נשים כאן מזרון, כי יש לנו הרבה נסיעה, אז... תשלוח, תלכו לישון איתנו פה, אנחנו נגיש לנו גם עוד שידור מחר, ובערב השידור ב8:30 שולי רנט ואמיר דדון, אנחנו מסודרים לכל הלילה. מצוין. בכל אופן, צ'אצ'קס, זה ביידיש צעצועים. עכשיו אנחנו עושים הפעלות של מוזיקה, של נגינה משותפת בחברותה, מה שנקרא. ותמיד שואלים אותי איך הגענו לזה. אז אני מוזיקאי במקצועי, אני מורה בבית ספר רימון ויש לי אולפן. לא משנה, לפני כמה שנים המורה של הבת שלי, שהייתה אז בכיתה ג', היא רצתה שאני אעשה איזה משהו עם הילדים. אמרתי, לא יודע, זה דרבוקות, לא יודע מה. בקיצור, הסתכלתי, פתאום גיליתי את הצינורות האלה. רגע, בואי, אתה חייב, מיקרופון צמוד כל הזמן? מיקרופון, זאת תהיה בעיה. בכל אופן,
אה, זה עובד, אני אעזור לך, זה וואו. זה עובד, יופי, בדיוק, תחת אני, תעזור אני לי, אני בונה עליך. אוקיי. מצוין. היית אני איתך. יפי, מצוין. עכשיו, עם הכלים האלה, אנחנו עושים... מה, זה פעילות חברתית כזאת? פעילות חברתית, בדיוק, בשביל זה אנחנו קוראים לזה צ'אצ'קס, בגלל שזה נראה כמו צעצועים, כן. מוזיקה חברתית. ומה שאנחנו עושים, אנחנו עושים הפעלות מוזיקליות לקבוצות. זה יכול להיות מקבוצה של 4 אנשים, עד לקבוצה של 150 איש. ו... זהו, אנחנו בעניין של, כאילו... בוא נראה דוגמאות, כאילו, מה שלא, את אשתו, קחי את המיקרופון, אני מאמין שאת אשתו. היא אשתי לגמרי. בטוח שאת אשתו. כן. יש לך הוכחות לזה. כן. ואת גם עסוקה בצ'אצ'קס? גם. את מוזיקה חברתית? כן. ואת עוזרת לו לנגן? כן. אני אוכל שלושתנו לעשות משהו ביחד, כמשפחה אחת, למרות שאני... אנחנו נדגים לכם, ואז אנחנו... אני לא יכול להיכנס לחבורה שלכם. בטח שכן. בואי נתחיל איתו. לא, תתחיל, תתחיל. לא, לא, לא. תתחיל, תתחיל. אבל רגע, אבל הוא, תראי, הוא מוכשר, ואני רואה שיש לו אמביציה. לא, לא מוכשר, לא מוכשר. לא משנה, אבל אמביציה, אמביציה. אני לא מוכשר. נורא פשוט. כן. אתה, התפקיד שלך זה ככה. אתה החזקת את הכלי הזה, אתה מנגן ככה. אתה יודע לספור עד 4? עד 4, כן. יופי, גם בצרפתית. גם אונדוט חוסט. אז אנחנו נסתפק בעברית, וזה 1, 2, 3, 4. סליחה? זה התפקיד שלך. מצוין. אוקיי. יופי. זה טוב מאוד, זה היה בדיקת כלים. עכשיו, עכשיו הדבר האמיתי, זה רק בדקתי שאתה זה, ועכשיו אחד, קצת יותר, קצת יותר מורכב, זה ככה. 1, 2, 3, 4. ופשוט תישאר עם זה, בסדר? לא מבטיח. עכשיו אני מצטרפה אליך. קח את המיקרופון. בחיים לא עשיתי איתך. אתה מרזן. קח את זה איתך. סבונה, זה היה יפה. תגיד, אפשר... לא, לא. זה מה שאתם עושים עם אנשים? זה מה שאנחנו עושים. מה זה עושה לבן אדם? תראה, קודם כל, אנחנו מנסים להעביר חוויה... קודם כל, זה עושה לשתך, תגידי. קחי את המיקרופון, את חייבת למשקל, אנחנו עם מיקרופונים, זה המקלות שלנו פה. אה, טוב, בסדר. מה זה עושה לשתך, קודם כל? מה? לא, אתה תהנה. מה זה, זה מחבר ביניכם? בטח, גם זה מחבר בינינו. ובעוד עם עוד אנשים. כן? כן. כן, תסביר. אז כמו שאמרתי לך, מצאנו את הדבר הזה, ואנחנו בעצם מנסים לעשות, לגרום לאנשים, אני אגיד לך איפה זה התחיל. אוקיי, איך זה התחיל? מה השורש? השורש הזה, אני מנגן ג'אז. או, תתחיל עם זה! נכון, עכשיו, יש לי חבר, ילדות, אני כבר לא צעיר. אתה נראה צעיר. שהוא הולך איתי, אני צעיר, אני רק לא נראה צעיר. בקיצור, הוא הולך איתי שנים, ותמיד כשיש הופעות טובות, הוא אומר לי, בונה. מי זה? אודי. אודי מה? אודי זה ארוני. הוא מנגן ג'אז? לא. סתם בן אדם, חבר. הוא... יש לך חיבור אליו. חבר ילדות. כן. אבל הוא חובב ג'אז. אוקיי. עכשיו, כשיש לו זמן, הוא בא איתי. אוקיי. ואחת התגובות הרגילות שלו זה, בואי נה, איך אתם נהנים שאתם מנגנים? מה? ואני אמרתי, רק רגע, אני ממש מחפש דרך איך להעביר את החוויה הזאת של הנגינה המשותפת, גם לכאלה שהם לא מוזיקאים. כאן זה התחיל. עכשיו, מתקשר הסיפור עם המורה של הבת, שהיא אמרה לי את ההפעלה וזה, מצאנו את הכלים האלה. עכשיו, מה שאנחנו עושים בהפעלות שלנו, כאילו מין תזמורת כזאת, תזמורת של צינורות. בתזמורת, נכון, יש נגיד, יש צ'לו וכינורות, ויש חצוצות. טופים ויש הכל. יש סקציות. אז אנחנו בונים סקציות עם הדבר הזה. זה ה... ואנשים באים ככה, מזמינים אותו מהקהל, והם מנגנים אתכם באופן ספונטני ומותר. אז זהו, אז זה לא בדיוק. הרבה פעמים מזמינים אותנו מחברות, מקהילות, מדברים כאלה. הם רוצים משהו שקשור לפעולות גיבוש כאלה. אבל העניין המיוחד עם הדבר הזה, שאי אפשר לעשות את זה לבד. זאת אומרת, אם אנחנו רוצים לעשות איזשהו סוג של מוזיקה בצורה הזאת, חייבים אנשים, וגם חייבים להיות קשובים אחד לשני. יפה. זאת אומרת, כן, יש כאן עניין של הקשב ההדדי, וגם... אז זה עושה קצת הזוגיות, אתה נותן מקום לסאונד של אשתך. הסאונד של אשתי מהדהד באופן קבוע בבית. את אוהבת את זה? את זה? כן. כן, בטח. זה מאוד מדליק.
כן? זה כן, לפעמים, אנחנו, זה... לפעמים אנחנו מנגנים סתם לענתנו. ככה שניכם, שניכם, יושבים בבית מנגנים בסוכה? כן, אנחנו יכולים למשל להראות היום, לך. למשל היום, היום ניגענו משהו בסוכה. כן. אתה, בוא נשמע. אבל אם נטעה, אז לא נורא, בסדר? לא, לא, לא נורא. אני אחזיק את המיקרופון ככה שנשמע גם אותך. אוקיי, נהדר. אני איתכם. אני הסאונדמן. רגע, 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 חכה, מה אני צריך? או, אני צריך את הפה. קדימה. אני צריך את הסול ואני צריך את לא, היא לא צריכה את הסול. יש לך? דרך אגב, זה בדיוק כמו... וואי, שניים. זה בדיוק כמו פסנתר. זה כאילו, זה כמו קסילופון, שמחולק בין... כל אחד יש לו צליל אחד או שניים. נשמע טוב. יאללה. קדימה. הוא, היא הקדימה אותי. יופי, היא מחממת את האווירה. היא טובה. כן, היא מחממת את האווירה. מצוין, זה צריך להיות כאן. זה מסך לבין עיניים, אנחנו טיפה פרסמות, אל תלכו לשם מקום, יש גם להתפרנס, אנחנו נוסעים לפרסמות, חוזרים לאושפיזין, אתם נשארים פה איתי בינתיים, קצת קצת פרסמות, כבר אל תלכו לשם מקום, יש עוד הפתעות, כבר חוזרים. אנחנו כאן בסוכה, יש פה אושפיזין, ממש, ממש מסמכים. יש לנו קצב חברתי שאי אפשר לפספס, אנחנו רוצים שכולם יהיו איתנו. יש לנו פה עוד אורחת, יהיו פה אורחים, לא כולם אני מכיר אותם, אבל הם רוצים כולם להנעים את זמנכם, אז אנחנו מלטרים משהו עכשיו. נכון. שהקדוש ברוך הוא יעזור לנו, בבקשה. אמן, אמן, אמן. בדיוק. ערבית, אז... ערבית? כן, כן, לא, חטפנו אותה, חטפנו אותה. למה? כי... אין ברירה, צריך עוד כלי, צריך... בדיוק, צריך בדיוק. חברים. בדיוק. מותר בדיוק. עד 10, יאללה, קדימה. עד 10 אנשים. קיצור, עכשיו אנחנו נעשה איזה קטע מוזיקלי קצר, נורא נצליח. פשוט. נצליח, נצליח, נצליח. גם הפעם אנחנו סופרים עד 4. 1, 2, 3, 4. עדי מנגנת ב-1, שתי צלילים. 1, 2, אתה מנגן ב-3, שני אוקיי, צלילים. אתה פשוט לוקח את שתי הצלילים. על השני. יופי. ועד בארבע. טיק, טיק. אז זה 1, 2, 3, סליחה, אני שוכח את זה. 1, 2, 3, 4. חכי, עוד אין. 2, 3, 4. יופי. בואו נמשיך עם זה. בואו נמשיך עם זה. עכשיו עזבו את הניצוח שלי ותקשיבו למה שיוצא. מותר לרקוד, עודד? טוב. מצוין. עכשיו למדתם את החלק הראשון. כן. יופי. החלק השני זה שכולנו מנגנים ביחד, 1, 2, 3, ובארבע עוצרים. עושים חזרה קצרה. 3, 4, ו... 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2... יוצא מן הכלל. אז יש לנו את החלק הראשון, שהיה הרכבת הזאת, בדיוק, זוכרים? אוקיי, את החלק הראשון אנחנו עושים פעמיים, ואת החלק הזה אנחנו גם עושים פעמיים. בודקים. 3, 4, ו... 1, עודד. כולנו ביחד. ומההתחלה. תמשיכו, תמשיכו. ו... רגע, לא, לא, המיקרופון כאן נפרד. מההתחלה. מההתחלה? זה שלך, אני כבר זה לוקח את המיקרופון. סליחה. אוקיי, סע. סע. ו...
רגע, אתה בשלוש. אחד, שתיים, שלוש, ארבע. אחד, שתיים, שלוש, ארבע. אחד, שתיים, שלוש. עכשיו ביחד, פאק, פאק, אני עונה לכם. מההתחלה. טה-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 
זה. ואחרון. ודי. עכשיו, לסיום אפשר לעשות ככה. וואי, וואי, וואי. בוא נדבר קצת, בוא נדבר קצת, יפה. קיצור, זה העניין. ספר, קח את המיקרופון, הקירי. ספר לי מה זה, מה זה עושה לאנשים? מה זה, זה קשור לאחדות האנשים, זה מאחד אותם? כן, כן. זה מחבר אותם? תשמע, מזמינים אותנו, למשל, רבי גיבוש של חברות. כן. אז לפעמים אני צריך לדבר עם פסיכולוגים. בגדול, מה שבא לידי ביטוי במיוחד, זה שכולם שווים. בגלל שנגיד, אם אתה לא היית מנגן את הצליל שלך, עכשיו אנחנו כל עושים... כל העסק הזה לא היה עובד! בדיוק, בדיוק. אבל גם עכשיו אנחנו עושים דבר פשוט. לפעמים אנחנו מגיעים לחלקים יותר מורכבים מבחינה מוזיקלית, אבל מה שזה עושה בעיקר, זה שאנשים חייבים להקשיב אחד לשני, וצריכים את כולם. זאת אומרת, אין כאן שמישהו, אוקיי, הוא לא יבוא, אז... אין, אין, זה חסר מישהו והכל מתמוטט. הכל מתפרק. גם אם הוא ערבה, הוא חשוב. לגמרי, איזה שאלה. אני לא שומע את קולך, אני לא יודע למה. את פה, את צריכה להגיד לי גם משהו. נגיד לך מה הסלוגן שלנו. מה הסלוגן? אצלנו בצ'אצ'קס מנגנים מהלב. עוד פעם? אצלנו בצ'אצ'קס מנגנים מהלב. כל אחד. כל אחד. חשוב במיוחד, כי אי אפשר לבד. כי אי אפשר לבד. יפה. כמה ילדים יש לכם? ביחד או לחוד? יכולה להגיד. תגידי. לא, יש 5, לי יש 4, וביחד יש לנו 6. וזה, דרך אגב, זה קוי, זה, לא, לא, זה... לא, נסו, יהיה לו 5 ילדים. זה היה... עד נסוע... לא, אנחנו, לא, לא. הוא הביא 2, אני הבאתי 1, וביחד יש לנו עוד 3. הוא הביא 2, אתם הבאתי 1, ויחד יש לכם 3 שלכם ביחד. כן. וואו. כן. אז איך זה קרה? מה הספור? מה הסיפור של זה? על בסיס נגינה זה התחבר? באיזשהו אופן, אפשר להגיד. כן, אפשר להגיד. היא מנגנת בס. נגנת. לא, אני יודעת. היא מציירת, היא מנגנת בס, היא עושה כל מיני דברים. ואתה, מאיפה אתה? אתה מזה רימון. אני מורה ברימון, כמובן שלא התחלתי שם. אני, מה שאני זוכר את עצמי, אני מנגן. אני מתופף. כולם מוזיקאים כאלה? מוזיקלים כאלה? כן. אוהבים את זה? אוהבים את זה. אתם עושים את זה עם כל המשפחה ביחד כל הזמן ביחד? לא כל הזמן, זה קצת חפירות, אתה יודע, כל אחד עם העניין שלו. לא אבא עוד פעם עם הפלסטיקים. לא, אבל מפעם לפעם זה... לא, זה קורה, זה קורה, זה... יש גם חיבור עם המשפחות הקודמות שלכם, או שזה... הם לא... מאוד, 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 מאוד. הם גם בעניין הזה? לא בעניין הזה, אנחנו באופן כללי ביחסים טובים. בעניין של אחדות. כן. נכון? כן. אין לכם ברייקים, אין לכם זה, הכל אחדות. אנחנו, ואם יש, אנחנו עובדים על זה, עודד. תסביר לי איך עובדים על זה, תעזור לנו כבר, תתן לנו את הפתרון. אתה יודע, ואני אגיד לך מה שאני יודע. מה אתה יודע? אני אגיד לך, אבא שלי לא דתי. וואלה. הפתעת אותי. אבל מה, הוא... יש לו איזה משפט, מצחיק, אבל זה משפט אמיתי. הוא אומר לי, אני בבית, עם זיכרונה לברכה דרך אגב, הוא אומר לי, אני בבית כמו פנטר. הוא אומר, אבא, מה אתה אומר? איזה יופי. הוא אומר לי, אני הולך בשקט ועל 4. אמנם זה מצחיק, אבל יש כזה, זאת אומרת, ברוך השם, הכל טוב. אז כן, הוא למד את זה מאבא שלו? זה מורגש אצלכם ככה, שהוא הולך על 4 ובשקט? לא בדיוק, יש המון, יש לי אולפן בבית. אז לא שקט. מתופף, אפשר להגיד שהוא לא נשמע. איזה מסר ככה לעם ישראל שקשה לו בתקופה הזאת, ורוצה לשמוח בחג, למרות הכל? כן, אנחנו צריכים לשמוח כי אנחנו יהודים ואנחנו בארץ ישראל. נכון. זה מספיק טוב בשביל לשמוח. זה מעולה בשביל לשמוח. לא צריך אותם איזה דבר. כל היום צריך לרקוד בזה שאנחנו זוכים לחיות בארץ ישראל, עם כל הקשיים שאנחנו חווים עכשיו. וזה בסדר. אבל כן. ואני יש לי איזה... בעזרת השם, משיח, תכף מגיע. תוסף, קודם כל, אני בוודאי מזדהה עם מה שאומר. מזדהה עם אשתך. בוודאי, זה שאלה. מה התוסף? התוסף הוא שדווקא אני חושב בזמן הזה, במקום לראות כמה לא טוב ההוא או זה, או לא משנה, לא ניכנס למגזרים ופוליטיקה וזה, בוא נראה מה כן טוב. זאת אומרת, יש שני צדדים למטבע בכל מקרה, לא משנה איך אתה מסתכל על זה. יש גם דברים טובים. נסתכל על זה. כן, במקום שאנחנו נראים את עצמנו... חצי הכוס המלאה. סליחה? נסתכל על חצי הכוס המלאה. בדיוק. בדיוק. זה הפטנט. זה הפטנט. זאת אומרת, לכם זה קל, כי כל הכוס אצלכם מלאה לגמרי, היא גולשת מטוב, אז קל להסתכל על הטוב שלכם, כי יש הרבה מלא, הרבה כוס והרבה מים.
ברוך השם, שתבח שמולד. מודה לכם מעומק הלב. תודה רבה. תודה שהזמנת. תודה, תעזבו שוב, אתם אחלה משבין. אני אפשר, אולי אני אקח את זה לגן עם אשתי בלילה. תודה מה? בסדר גמור. יפה, וגם לך תודה רבית שעזרת לנו. תודה רבה. לכם בבית שהיים איתם איתנו, אנחנו מחר שוב בחמש בערב, נהיה כאן איתכם בסוכה שלי, והיום לא לשכוח, היום ב-8:20, 8:15 כבר נתחילו לייב בערוץ 20, שולי רנד, מערכת אמיר דדון, יהיה פה ערב מטורף, שמחת בית השואבה אמיתית, אסור לך לפספס את זה. אנחנו אוהבים אתכם, שיהיה רק שמח להתראות.